אחר הצהריים טובים, שלום, ברוכים הבאים לכנס השנתי ה-38 של עמותת ענבר. אגב, במידה ותהיה הזעקה באמצע הכנס, נעשה הפסקה ונתכנס לאחר 10 דקות. אנחנו נמצאים כרגע בתקופה קשה, תקופה של מועקה, וישנם מומחים הטוענים שמצבים כאלה, אחד הדרכים להירגע שור בשגרה. בהמשך תשמעו הרצאה בנושא. לכן הנהלת ענבר החליטה כי יש לקיים את הכנס השנתי כחלק מנוהל השגרה. לפני שנעבור לכנס של היום, ברצוננו להראות לכם סרטון קצר ממאי השנה על פעולת העמותה. המודעות לכך שברומטיזם צריך לטפל רומטולוג עדיין לא חדרה לתודעתם של חולים ורופאים כלליים רבים. על מנת לעורר מודעות זו, קמה לא מכבר עמותת ענבר. היום, כסגנית יושב ראש עמותת ענבר, אני מוצאת חשיבות רבה בעלאת המודעות למחלות הרומטיות השונות. כי אבחון מהיר משנה איכות חיים. זה יכול להיות ההבדל בין אדם שהכאב הוציא אותו ממעגל העבודה, לבין אדם עובד ומתפקד. בעמותת ענבר אנחנו מלווים חולים במגוון מחלות, כמו אנקילוזינג ספונדליטיס, דלקת מפרקים פסוריאטית ואחרות, במסע שלהם בקבלת אבחון נכון וקבלת טיפול מתאים. פתחנו קבוצות תמיכה וקהילות חולים. אנחנו מארחים ראומטולוגים ואנשי מקצוע במגוון כנסים ואירועים וירטואליים, אבל בעיקר אנחנו כאן בשבילכם, להקשיב, לתת את הידע וללכת איתכם צעד צעד. בסרטון הבא נציג תרגילים המיועדים לאנשים שנוח להם יותר לבצע את האימון בשכיבה. אנחנו ממליצים להתחיל בתרגילים בשכיבה במידה ולא התאמנתם בעבר.
בהמשך לסרטון, עמותת ענבר גם השנה תמשיך לעשות מפגשים וירטואליים. כמו כן, אנחנו מתכוננים לפתוח קבוצות תמיכה חדשות, תעקבו אחרינו. ברצוני להזכיר לכם שעמותת ענבר הוציאה 3 ספרים יהודים לחולי לופוס, FMF וסיוגרן. אנחנו בקרוב נוציא ספר רביעי מקיף מאוד בנושא פיברומיאלגיה בשיתוף עמותת אצף. אנחנו פתוחים ומבקשים מכם להעלות כל הצעה שתשפר את השירות שלנו ותעזור לכם עד כמה שיותר. זכרו, העמותה קיימת עבורכם. כמו כן, נשמח מאוד להתנדבות מצדכם. ולבסוף, תודות. ראשית, לחברות התרופות התומכות בכנס ובעמותה במשך כל השנה. חברות אבוי, נוברטיס, בי-איי, אסטרזניקה, ג'י-אס-קיי, פייזר ומגה-פארם. כמו כן, תודה לרופאים שמעבירים לנו את ההרצאות היום. אני אבקש מכל מרצה לפני שהוא נותן את ההרצאה שלו להציג את עצמו. בטוחני שכולנו נהנה היום מההרצאות שהם יעבירו לנו היום. ולמתנדבים בעמותת ענבר, ראשית לרופאים, לא אזכיר את כל השמות ואני מתנצל, אבל תודה לפרופסור שמפלד, ארנפלד, עמיטל וגודר. וכן כאמור תודות לכל חברי הנהלת עמותת ענבר. תודה רבה לשרון גור ותמי לונדון על צוות שכיף לעבוד איתו. למרות שלפעמים אנחנו מתווכחים, ובסוף אנחנו מגיעים לתוצאות נהדרות ומרביות שתמיד יעשירו אתכם. פרופסור שמפן, בבקשה. תודה רבה, רמי, ואני מוכרח להחזיר וגם לברך אותך, יושב ראש העמותה, גם את שרון, כסגן איתך ותמי, על היוזמה וההתמדה בארגון כל הכינוסים הנהדרים האלה, וגם בהשראה ובדחיפה לעריכת הספרים שיצאו ועוד יצאו. המטרה היא להגביר את הידע בפני החולים, כי הידע מסייע גם להחלמה, גם לטיפולים וגם לכניסה להפוגות במחלות שהן קצת יותר ממושכות. נתבקשתי גם להיות המנחה של הערב, ויסלחו לי כל המרצים הנהדרים אם אני אעמוד גם על הזמנים, כדי שנוכל לאפשר לכל אחד מהמרצים לדבר ולהעביר את המידע בכללותו. גם אני אצטרך לדבר, ולכן אקצר קצת בהרצאתי. אנחנו נמצאים בתקופה מאתגרת מאוד, קשה, הן מבחינה פרטית, לכל פרט ופרט, אבל גם מבחינה לאומית. התקופה הזאת בעצם באה לאחר תקופה ארוכה, מאתגרת מאוד, של תקופת הקורונה, שבה גם היה סיכון אישי, פחד אישי, סטרס אישי, וגם סיכון לאומי. בתי החולים התמלאו בחולים, והיינו צריכים לנקוט בהרבה מאוד פעולות מנע, כדי שלא נגיע למצבים שנצפו בארצות אחרות. בסך הכל הצלחנו לעבור את זה יחסית די בשלום ובהצלחה, והיינו גם אולי נר לגויים בזה שהיינו הראשונים להתחסן, ואנחנו חושבים שהריסון הוא זה שסייע לנו לצאת מהר מאוד מהמצב המעיק שהיה אז. האם חזרנו לנורמה? לא לגמרי. היו גם יתרונות
שניחסנו לעצמנו בעקבות הקורונה, כמו המפגש הזה בזום, שזו הייתה אחת, זה היה אחד הפיתוחים שאפשר מגע או העברת מידע בלי שאנחנו נמצאים בעולם צפוף. האם נשארו אנשים לאחר הקורונה במצב של סטרס, או אולי מה שאנחנו קוראים פוסט טראומה? כן, יש אנשים שעדיין לא לוחצים ידיים, יש אנשים שעדיין מפחדים במקומות הומים וכיוצא בזה. כפי שנשמע בין ההרצאות היום, קיימת גם הרצאה על פוסט טראומה, שבה יוגדרו המצבים של סטרס ופוסט-סטרס, אולי גם איך להתמודד עם זה. כבר ציין רמי ובצדק, שלחזור לשגרה או לנהל אורח חיים שגרתי, אלה דברים חשובים ביותר לצורך היכולת להתגבר על מצבי סטרס, ואולי להימנע ממצב של התפתחות פוסט-סטרס, ועל כך נשמע בהמשך. הנושא של ההרצאה שלי, שיסקר כאן בקצרה, ואני מבטיח שבעתיד גם אסקור את זה בצורה יותר רחבה, אבל כדי לאפשר למרצים השונים להאריך קצת בדיבוריהם, אזכיר שהווירוס של הקורונה הוא בעצם וירוס אוטואימוני. הוא וירוס שגרם לגירוי ניכר ביותר של מערכת החיסון, וכולכם זוכרים את המונח סערה ציטוקינית, או בהונגרית סייטוקיין סטורם. הגירוי הזה של מערכת החיסון, באנשים הנוטים לכך, גרם להתפתחות, להופעה של מחלות אוטואימוניות. זהו גירוי יתר של המערכת החיסונית. אגב, גם סטרס יכול לגרום לזה, כפי שאתם תשמעו בהמשך. ואכן, המידע הרפואי, העיתונים הרפואיים, התמלאו במאמרים של אנשים שבעקבות החיסון התפרצה אצלם מחלה אוטואימונית. דיבר על כך בשעתו פרופסור מיקי ארנפלד, ובקונגרס אוטואימוני שאנחנו עומדים לערוך אותו בלובליאנה בסלובניה, תוקדש ישיבה גדולה מאוד על כל המחלות האוטואימוניות שהתפרצו בעקבות הזיהום או החשיפה לווירוס הקורונה. מעשה וירוס הקורונה, ה-COVID-19, החליף וירוס אחר ידוע מאוד כגורם למחלות אוטואימוניות, הוא הווירוס של מחלת הנשיקה, Infectious Mononucleosis. ולווירוס קוראים על שם שני מתאריו, Epstein-Barr וירוס. הוא הווירוס האחראי גם הלופוס, בין השאר הוא יכול לקרום לטרשת, של המוח, multiple sclerosis, ולעוד מחלות אוטואימוניות. וירוס הקורונה החליף אותו. והנה, ברוך השם, הצלחנו להתגבר, אולי אפילו למגר את וירוס הקורונה, וגם בעקבות החיסונים, וכרגע יש חיסון משולב לשפעת ולקורונה, אולי גם להפחית מהעוצמה ההרסנית של וירוס הקורונה. אבל התגלתה לנו תופעה מעניינת, ששוב אני אומר, ידענו עליה מהווירוס אפשטיין-בר של מחלות הנשיקה, שכעבור מספר חודשים, לפעמים זה יכול להיות הרבה מאוד חודשים, בווירוס מחלת הנשיקה, האפשטיין-בר, זה יכול להיות גם אחרי שנים, יכולה להתפתח מחלה אוטואימונית, מה שאומר שזמן הדגירה עד שהווירוס משרה את המחלה האוטואימונית, הזמן הזה יכול להיות ארוך מאוד. בעקבות וירוס הקורונה, התברר שהרבה אנשים פיתחו תופעה שנקראת
ביתר קורונה או המחלה שלאחר וירוס הקורונה, הפוסט קורונה. הפוסט קורונה היא מצב שהוא בעצם מוכר לנו גם בעקבות הווירוס של מחלת הנשיקה. מצב שמזכיר מחלת הנשיקה, מצב המחלה של שישות כרונית, הוא מזכיר גם את הפיברומיאליה, מעין חפיפה של המצבים האלה שמוכרים לנו, והמצבים האלה הם מאוד מוזרים בהסתמנות שלהם, כיוון שיש פה תופעות שכשאתה מגיע לרופא הכללי, אפילו לנוירולוג, לא פעם הוא לא יודע איך לחבר אותם ביחד. הפרעה קוגניטיבית, אישה באה הביתה ושמה את המפתחות במקרר, עייפות קיצונית שהאם קמה בבוקר או לא קמה בבוקר כדי לקחת את הילדים שלה לגן, כאבים מפושטים כמו בפיברומיאלגיה, שכחה, נערים טענו שהם לא יוכלו לגשת לבחינות בגרות כי שכחו את החומר, הרבה אנשים מתלוננים על הקושי בזיכרון, הפרעות בשינה ועוד תלונות גופניות, אפילו חרשות והפרעות בתהליך הזיעה וכיוצא בזה. בעקבות מחקר הנפט שהובלנו במרכז למחלות אוטואימוניות עם כל עמיתי שם, ובעיקר עם דוקטור גלעד הלפרט, אבל בשיתוף פעולה עם חוקרים בעיקר מגרמניה, עלינו על התופעה שמדובר פה בעצם במחלה אוטואימונית, כמו שהווירוס של מחלת הנשיקה יכול לגרום ללופוס, יכול לגרום לטרשת המוח וכיוצא בזה. והנה התופעה היא שנוצרים נוגדנים שצורתם צורת Y, והם נקשרים למערכת עצבים מיוחדת שנקראת מערכת העצבים האוטונומית. אני שם את האצבע על האף הפצוע שלי, אני רציתי לשים את האצבע על האף, כשהסרתי, אני רציתי. אבל כשאני אוכל וצריך רוק להיות מופרש מבלוטות הרוק, אין לי שליטה על זה, זה נעשה באופן אוטונומי. וכשאני מפסיק לאכול, הרוק גם מפסיק להיות מופרש על ידי הבלוטה. המערכת הזו יש לה שתי זרועות, זרוע אחת מפעילה את הבלוטות, את התופעות, את הלב וכיוצא בזה, והזרוע השנייה עוצרת את זה. על כך נדבר בהמשך יותר בפרוטרוט. מסתבר שהנוגדנים האלה משבשים את פעולתה של מערכת העצבים האוטונומית. וזה פתאום מסביר את כל התופעות, מהליקויים בהפרשת זיעה ועד הרגשת הנימול שחלק מהאנשים מרגישים, גם את ההפרעות הקוגניטיביות וכיוצא בזה. ולכן, אם אתה חושב שהמחלה היא אוטואימונית, כלומר, אם אתה יודע את המנגנון, זה לא מה שזה המנגנון הבלעדי, אז כדאי לטפל בזה בצורה נכונה שתשפר את המצב. ובזה אני מסיים את הרצאתי לומר שאחת מהשיטות הבולטות ביותר, שאגב מוכרת לנו שנים רבות מתסמונת התשישות או העייפות הכרונית, וזאת פעילות גופנית מודרגת, רצוי במים, לדוגמה שחייה, אבל זו יכולה להיות כל פעילות אירובית כלשהי. מסתבר שבהרבה מאוד מהמקרים, הפעילות הגופנית המודרכת, והמודרגת הזאת יכולה לסייע בהיעלמות כל התסמינים. שאלו, איך הפעילות הגופנית משפיעה על מערכת החיסון? מסתבר שגילינו באופן מפתיע שהפעילות הגופנית מסייעת בהשראה, בייצור יתר של תאים שהם שוטרים טובים בגוף שלנו. קוראים להם תאי טי מבסטים, שוב בהונגרית, טי רגולטורי סלס. סגרנו מעגל, התסמונת הפוסט קורונה, קרוב לוודאי שברוב המקרים היא תסמונת אוטואימונית,
ואחד מהטיפולים שהם יעילים ביותר ופשוטים ביותר, זה פעילות גופנית תחת הדרכה, לא בעצימות מרובה, בהדרגה ובהתמדה, ולמרבה ההפתעה, התופעה הזאת או הפעילות הזאת יכולה לסייע בהרבה מאוד מהמקרים. כפי שאמרתי, אקצר בהרצאתי, כדי שאוכל להנחות הרצאות הרבה יותר חשובות, ובראש ובראשונה עומד לנגד עינינו פרופסור גלב סלובודין, שאני מאוד אוהב לשמוע את הרצאותיו, והוא ירצה לנו על תופעות ביולוגיות במחלות מפרקים, וגם יענה על 2-3 מתוך 250 השאלות שנשלחו לנו, כדי שהוא יוכל לצאת בזמן לפעילויות נוספות. לפני שאני פונה אליו להתחיל בהרצאה, אחת השאלות ששאלו אותי, הייתה מה הקשר להפרשת זיעה. כן, מערכת העצבים האוטונומית קובעת את הפרשת הזיעה ואת הפסקתה. אנחנו לא שולטים מתי אנחנו מפרישים את הזיעה ומתי לא. קצות העצבים האוטונומיים מעצבבים את בלוטות הזיעה, יש שם מערכת אשר מפעילה את הזיעה, שחם לנו מאוד, ויש מערכת שמפסיקה את פעילות הזיעה. אם נוצרים נוגדנים כנגד המערכת הזאת, חל שיבוש בהפרשת הזיעה. ההרצאות האלה מוקלטות, ואני רואה שיש אנשים הנמצאים בקצה בצפון ורוצים להצטרף, יכולים להצטרף דרך הטלפון, אבל גם יוכלו לשמוע את ההרצאות באתר של עמותת אינבל. פרופסור גלב סלובודין, שהוא ראש יחידת הרומטולוגיה במרכז הרפואי בני ציון, אנחנו נודה לך אם הרצאתך תעלה לאקרנים, ונשמח מאוד לשמוע על הטיפולים הביולוגיים. ולמה הם נקראים ביולוגיים, פרופסור סלובודין? בבקשה. תודה רבה פרופסור שיינפלד, ותודה רבה לרמי על ההזמנה ואפשרות לדבר היום. ואני אדבר על טיפולים ביולוגיים באנשים יותר מבוגרים. יש כמה דברים מיוחדים מאוד, ואני אשתדל לחדד את הנקודות החשובות יותר בעיניי. אבל קודם כל הגדרות. מה הם האנשים היותר מבוגרים? אנחנו מדברים באנשים שהם מבוגרים מגיל 60 או 65, יש שתי הגדרות שונות, אבל לא רחוקות אחת מהשנייה, ואם אנחנו מסתכלים במדינתנו, כי 12% מהאוכלוסייה הם מעל גיל 65, ואם משך החיים במדינתנו ממוצע 82 שנים, אז מדובר באנשים שעוד יחיו הרבה זמן, והאיכות של חיים צריכה להיות טובה מאוד, והרבה מהאנשים מעל גיל 65 סובלים ממחלות רמטיות, ושאלה איך אנחנו יכולים לשפר איכות החיים של אנשים שסובלים ממחלות כרוניות, שלפעמים מפריעים לחיים ונכנסים לחיים יומיומיים שלנו ולא מאפשרים להתפקד כפי שהיינו רוצים. וההגדרה השנייה, מה זה טיפולים ביולוגיים? אני משוכנע שהרבה מהאנשים יודעים ומבינים מה זה טיפול ביולוגי, אבל אני אנסה להזכיר, ואני אגיד שטיפולים ביולוגיים זה למעשה פיתוח של כ-30 שנים האחרונות, כאשר התחלנו להבין יותר טוב את המנגנונים של המחלה, וכאשר כואב המפרק, אנחנו למדנו שלמעשה מדובר בחלק מהמקרים בדלקת מפרקים, עם ריבוי של תאי דלקת בפנים בתוך המפרק,
התאים האלה מפרישים חומרים שונים, במפרק מופיע נוזל, ובמחלות אחרות מפרקים יותר נפוחים, במחלות אחרות מפרקים פחות נפוחים, ואולי נראים כמו מפרקים תקינים, אבל התהליך הדלקתי מתרחש בפנים, והתהליך הדלקתי הזה הוא מבוסס על פעילות הרבה תאי דלקת, ותאי דלקת האלה מדברים אחד עם השני, ותוקפים את המפרק, כמו שהצבא הוא תוקף את האויב, אז גם כאן יש סוגים שונים של תאים, והם צריכים לדבר אחד עם השני, בשביל להתארגן בצבא אחד, ואיך אנחנו יכולים להשפיע על הצבא, ולמנוע התקדמות של הצבא של האויב, שבמקרה הזה האויב זה דלקת, אנחנו צריכים להפריע לתאים האלה, להתקשר אחד עם השני, ואיך התאים האלה מתקשרים אחד עם השני, בעזרת ציטוקינים, מה שפרופסור שיינפלד דיבר, הסטורם הציטוקיני, גם כאן יש הרבה ציטוקינים שמופרשים על ידי התאים, ולמעשה אם תא אחד רוצה לקרוא לתא אחר שיבוא ולהשתתף בתהליך של דלקת, מה התא הזה עושה? הוא מפריש חומרים קטנים, והחומרים האלה מפעילים את התא השני והשלישי, ואתם רואים כאן בדוגמה הזאת סוגים שונים של תאים, כל תא משחרר מולקולות קשר, הציטוקינים, ולמעשה הטיפולים הביולוגיים זה טיפולים מאוד ספציפיים, שכל טיפול ביולוגי זה כמו טיפול בפינצטה, הוא מכוון כנגד מולקולה אחת, כנגד ציטוקין אחד, ו משפיע רק על מולקולה הזאת ולא על שום דבר אחר, וכמה שיותר אנחנו מבינים את המחלה, איך המחלה מתפתחת, מנגנונים של התפתחות המחלה, אנחנו יודעים יותר להתערב בעזרת הטיפולים ביולוגיים, ולכן משנה לשנה יש לנו יותר ויותר תרופות ביולוגיות וארסנל של התרופות לטפל בדלקת מפרקים, זאת או אחרת, הוא גדל, ואנחנו יכולים לשפר איכות של הטיפול שלנו. הבעיה האחרת שבחלק מהמחלות אנחנו לא מבינים את המנגנון, ואז אנחנו פחות יכולים להתערב, למשל מחלה שקוראים לה אוסטיוארטריטיס, המחלה מאוד נפוצה בגיל, אחרי גיל 55-60, מחלה הזאת אנחנו לא מבינים היטב, ואין לנו טיפולים ביולוגיים להתערב ולעזור חולים שסובלים במחלה הזאת, אבל מחלות כמו רומטואיד ארטריטיס, כמו פסוריאטיק ארטריטיס, כמו דלקת חוליות מקשחת, ולאחרונה לופוס וגם מחלות אחרות, יש תרופות ביולוגיות ששינו בהרבה את איכות החיים של אנשים שסובלים ממחלות אלה. ומה שתי היתרונות או שני האספקטים של טיפולים ביולוגיים שאנחנו נותנים, א', תרופות האלה יותר טובות מבחינת הקלת כאב וקישיון ותסמינים אחרים של המחלה, גם תסמינים מקומיים כמו נפיחות מפרקים וקישיון כפי שציינתי, וגם תסמינים הכלליים, העייפות, כמות האנרגיה שיש בגוף, היכולת לתפקד, לא תמיד תרופה ביולוגית עוזרת ב-100%, ולא תמיד התרופה הביולוגית הראשונה שאנחנו נותנים היא תעזור. הבעיה שלנו שאנחנו לא יודעים, עדיין לא יודעים, לאיזה חולה, איזה תרופה ביולוגית יותר מתאימה, ולפעמים נותנים תרופה ביולוגית אחת, והיא עובדת ככה, ככה, ואז מחליפים לתרופה ביולוגית אחרת, ואז לוקח זמן עד שאנחנו מתאימים תרופה ביולוגית, אבל עדיין ברוב המטופלים תרופה ביולוגית תעבוד יותר טוב על תסמינים של דלקת מאשר התרופות מהדור הישן. ההיבט השני ונורא חשוב של הטיפולים הביולוגיים, שתרופות האלה מונות את הנזקים. זה יד של חולה עם דלקת מפרקים שגרנטית או רומטואיד ארתרטיס לפני הרבה שנים, עשורים האחרונים אנחנו כמעט ולא רואים או אפילו לא רואים חולים שמפתחים עיוותים מסוג זה ברומטואיד ארטריטיס, ולמה? כי אנחנו מתחילים כבר בשלב מוקדם יחסית טיפול ביולוגי, וטיפולים ביולוגיים למעשה כולם
עוזרים ומונעים התפתחות של העיוותים מסוג זה, ולכן הידיים נשארות הרבה יותר יפות אחרי גם עשרות שנים של המחלה. מה שנורא חשוב לדעת, שאפילו אם תרופה ביולוגית לא עוזרת מלא לכאבים ולא מונעת קשיון ולא מונעת הסבל הקליני, עדיין תרופה ביולוגית תמנע נזק למפרקים ותמנע הופעת שינויים הבלתי הפיכים האלה בידיים הנוראיות שראינו המון לפני 30-35 שנים. עד 30% מחולים עם רומטואיד ארטריטיס היו מפתחים ידיים דומים ליד שאתם רואים פה בתמונה. אז שני היבטים החשובים של טיפולים ביולוגיים, א', זה השפעה על תסמינים של המחלה, להוריד כאב, להוריד קשיון, נפיחות, לשפר את המצב התפקודי המיידי, וההיבט השני זה למנוע את הנזקים. אבל כאשר אנחנו מדברים באנשים מבוגרים, יש כאן עוד היבט נורא חשוב. האנשים שיותר מבוגרים, אנשים עוד לא בכלל, לא זקנים ולא קשישים, עכשיו אנשים בגיל 65 צעירים, ולפעמים נראים כמו איש בן 40 או 45, ורבים יכולים לשמור על תפקודיות ומצב התפקודי המלא לחלוטין, עדיין הגוף של אנשים אחרי גיל 60 או 65 הוא קצת שונה מגוף של אנשים צעירים יותר, בנות 20-25, בוא נגיד למשל שפעת, או נגיד ניקח קורונה שדיברנו עכשיו, מישהו צעיר לרוב, הוא לוקח קורונה קל יותר, ואפילו אם קורונה הייתה משמעותית, החום יורד ואחרי יומיים, שלושה, ארבעה, הוא כבר חוזר לתפקד כרגיל. אנשים מבוגרים יותר, לוקח להם הרבה יותר זמן להתאושש, הרבה יותר זמן לחזור לתפקוד, ולכן אנשים מבוגרים ש... חולים במחלה הכרונית, מחלה סיסטמית, והם מתחילים את המסלול הידרדרות בעקבות הצטרפות המחלה, ומתחילים לתפקד פחות טוב, ובגלל כאב וקשיון פחות קמים מהמיטה, ואולי באיזשהו שלב מפסיקים לקום מהבית בכלל, אפילו לטייל לכמה דקות כל יום ונשארים יותר בבית, ואז לאט לאט מתחילים לקום רק לשירותים, או במקרים מסוימים רק מספר פעמים ליום. אנשים האלה מדרדרים ואחרי זה מאוד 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 קשה לחזור, אם כי זה אפשר. וכמה שמהר יותר אנחנו נוכל לעזור לאנשים האלה להיפטר מהמחלה, להוריד פעילות של המחלה, בעזרת תרופות, אנחנו יכולים למנוע את הדרדרות ש... בהחלט אפשר למנוע, וכמה שקצרה יותר תהיה תקופה של המחלה הפעילה, אז יותר מהר בן אדם מבוגר יחזור לתפקוד הקודם. ובמקרים האלה התרופות הביולוגיות, שתרופות הביולוגיות, כמו שציינתי, לא תמיד, כמובן שאין 100% ברפואה, אבל בהחלט יותר טוב מאשר תרופות הישנות, המסורתיות, יכולות לעזור להיפטר מכאבים וקשיון, אז יותר מהר החולה יוכל לחזור לפעילות, לאט לאט, כמובן לא ביום אחד, לפעילות רגילה ולשמור על מצב תפקודי, שזה נורא נורא חשוב בגיל זה. למעשה, מחלות רימטיות זה מחלות שבאופן מוזר, איך שאנחנו התרגלנו, שלוקח זמן לטפל במחלות, ואם ניקח לדוגמה רומטואיד ארטריטיס, בדרך כלל מתחילים תרופות כמו מתוטריקסט או פלקוויניל, ומחכים חודשיים או שלושה לפחות, לראות איך המינון ההתחלתי של תרופה עובד, ואז מעלים את המינון. ועוד כמה חודשים ואולי התרופה לא עובדת, ואז מחליפים לתרופה אחרת. ועוד כמה חודשים לוקח, ואז החולה כבר חלש, ואולי איפשהו יש מחשבה, טוב, החולה חדש, אולי ניתן לתרופה חזקה יותר, אולי הוא יפתח יותר תופעות לוואי, ולמעשה אנחנו מקבלים ההשפעה ההפוכה, בגלל שאנחנו מושכים את הזמן ומורחים את הזמן, לא בכוונה, זה נעשה בכל העולם, אבל איכשהו מתיישב בראש שמחלות רימטיות
צריך לטפל לאט ואנחנו נראה את השיפור. אז בגיל מבוגר אולי לטפל לזה לאט הוא עוד פחות נכון מאשר מגיל צעיר יותר, כי אנשים מבוגרים צריך לשמור עליהם, כל יום חשוב, לכל בן אדם כל יום חשוב, אבל אנשים מבוגרים אולי יודעים להעריך את החשיבות של כל יום יותר מאשר אנשים צעירים. ואם לפעמים אני רואה הצלחה ובן אדם שתפקד לא טוב, בעקבות הטיפול חוזר לתפקד מלא, או שולח תמונות מחול, אין יותר שמחה מאשר לראות את זה. אז מאיזושהי סיבה, הסטטיסטיקה אומרת שדווקא אנשים מבוגרים מקבלים פחות טיפולים ביולוגיים, מאשר אנשים מבוגרים, אם אני מתכוון, מעל גיל 65, מקבלים פחות תרופות ביולוגיות לאותה מחלה, אולי אפילו מחלה יותר פעילה מאשר אנשים צעירים יותר. ושאלה למה, למה זה קורה? ואני אנסה לענות על כמה שאלות ולפתוח, אני פותח דיון אולי מסיבה לא כל כך נדירה. לפעמים האנשים עצמם לא רוצים לקבל טיפול ביולוגי. למה הם לא רוצים לקבל טיפול ביולוגי? מפחד, כי הם לא יודעים מה זה בדיוק טיפול ביולוגי, ולפעמים לאנשים מבוגרים קשה לקבל החלטה חיובית, והם מנסים לשמור מה שיש ולא לסכן מה שאפשר לא לסכן, ואיכשהו בראש שלנו, כמה מאיתנו, יש קשר בין ביולוגיה וכימיה, ואולי זה בא עוד מבית ספר, ואנשים חושבים טיפול ביולוגי כמו טיפול כימותרפי, ובמיוחד עכשיו יש הרבה טיפולים ביולוגיים גם למחלות אונקולוגיות, אז חושבים טיפול ביולוגי זה כמו לאונקולוגיה, וזה נשמע לא טוב, אולי אנחנו נשאיר את הטיפול לסוף, אם נצטרך אז נשתמש, אבל מה שאני רוצה להדגיש פה באופן חד משמעית וברור, הטיפולים ביולוגיים זה ממש לא טיפולים כימותרפיים. הטיפול כימותרפי זה טיפול שהוא, המטרה שלו להרוג תאי סרטן, ואז בדרך הוא רואה גם כמה תאים בריאים של הגוף, ומכאן תופעות לוואי רבות, וטיפולים ביולוגיים, כפי שסיפרתי, זה ממש לא טיפול כימותרפי, טיפול ביולוגי לא הורג תאים בדרך כלל, וטיפול ביולוגי מסוון כנגד מולקולות קטנות שמסומנות פה באותיות כמו אינטרלקין 1 ו-TNF אלפא, ויש הרבה הרבה מולקולות ציטוקינים שדווקא נגד הציטוקינים הטיפולים ביולוגיים מכוונים ולא נגד תאים. שוב, טיפול ביולוגי לא הורג אף אחד, אבל עדיין יש אנשים שמאוד חוששים מטיפולים אלה, ובסדר גמור, לכל דעה יש מקום, אבל רק לא לבלבל טיפולים ביולוגיים עם כימותרפיה, ואין שום קשר בין טיפולים ביולוגיים שנותנים למחלות רמטיות והמחלות אונקולוגיות, המחלות סרטן למיניהם. אז במקרים האלה אני מסביר לאנשים שלא צריך לפחד, עדיין יש להם חשש, ויש אנשים שעדיין לא מסכימים לקבל טיפולים מסיבה הזאת. אוקיי. הסיבה העיקרית אבל, למה האנשים מבוגרים יותר לא מקבלים טיפולים ביולוגיים, או מקבלים פחות טיפולים ביולוגיים מאשר יכולים לקבל, זה בוודאי חשש מתופעות לוואי. וחוששים מסרטנים למיניהם, אנשים מבוגרים ממילא נמצאים בסיכון יותר גבוה לפתח מחלה סרטנית בהשוואה לאנשים צעירים יותר, חוששים מזיהומים, כי אנשים מבוגרים, מה לעשות? קצת יותר תופסים את הזיהומים מאשר אנשים צעירים. מערכת חיסונית של בן אדם מבוגר יותר היא פחות יעילה לפעמים, ופחות מהר ופחות מלא מגיבה לחיידקים ווירוסים שנכנסים לגוף, ובהחלט זאת עובדה. ולפעמים גם מחלות נלוות אחרות, כמו מחלת לב או מחלות אחרות, שגם רואים יותר באנשים מבוגרים, ואז חושבים חלילה שלא להזיק, ובהחלט כל טיפול צריך להיות בטוח. ואני רוצה לדבר קצת על מחלות גידוליות, זיהומים ומחלות אחרות, שיכולות למנוע או להשפיע על החלטה לקבל טיפול ביולוגי. ואני אתחיל מחלות אונקולוגיות, מגידולים, ואנחנו יודעים שלמעשה
כל טיפולים ביולוגיים מעלים קצת שיעור תחלואה בסרטני עור, אבל זה לא מלנומה, הסרטן עור הלא טוב ששולח גרורות, זה קוראים לו מלנומה, אז לא זה, מעלים שיעור של סרטני עור, קוראים להם basal cell carcinoma או squamous cell carcinoma, זה סוג של גידולים קטנים מקומיים, שהטיפול זה לא טיפול כימותרפי, זה קריטה קטנה, כמו שמורידים נקודת חן, ככה מורידים את הגידול, ולמעשה זה הגידול היחיד שטיפולים ביולוגיים מעלים את השכיחותו באנשים שמקבלים את הטיפולים האלה. שהטיפולים ביולוגיים רק נכנסו לתחום הרמטולוגי, אז מאוד חששו שטיפולים האלה מעלים סיכון של לימפומות, אבל התברר בהמשך שלא, ואז היה שלב שחששו מגודלי ריאה, והתברר שגם לא, ואיך זה התברר? מדינות רבות יש להם registries, רשימות של כל החולים שמקבלים טיפולים ביולוגיים בלי יוצא דופן. לדוגמה, במדינות סקנדינביות, כל חולה שמקבל טיפול ביולוגי, לא משנה, הוא מסכים או לא מסכים, הוא נכנס לרשימה ונמצא במעקב. ואז אחרי מספר שנים, וטיפולים ביולוגיים קיימים, ציינתי כמעט 30 שנה, מ-1996, אז הצטבר ניסיון רב, ניסיון עצום, ומסתכלים על אנשים האלה, עושים השוואה עם אנשים אחרים שלא מקבלים טיפולים, ואז יודעים אם טיפול הזה גורם לסרטן או לא גורם לסרטן, לפחות בטווח של אותם 28 או 30 שנים כמעט שטיפולים האלה קיימים. ואז מכל הרג'יסטריס, התוצאה אחת ברורה שטיפולים ביולוגיים לא מלווים בעלייה בסרטנים, למעט מה שציינתי, הסרטני עור הנקודתיים האלה שניתנים לטיפול קל ברוב רובם של המקרים. אז כאן די ברור, הטיפולים ביולוגיים לא גורמים לסרטן, לא אנשים צעירים יותר ולא באנשים מבוגרים יותר. אז השאלה אחרת, האם אפשר לתת טיפולים ביולוגיים לאנשים שחלו בסרטן קודם? ואנחנו יודעים עכשיו, על פי מחקרים רבים ואותם registries, שמספר תרופות אפשר להגיד שהן בטוחות לחלוטין. למשל, תרופה שקוראים לה ריטוקסימאפ, או זמפטרה, או שם אחר של תרופה טרוקסימה, תרופה הזאת גם ניתנת לטיפול מספר גידולים הימטולוגיים, ו... לא קשורה להופעת שום גידול בשום צורה, התרופה לגמרי בטוחה בכל האנשים שגם חלו בסרטנים קודם. התרופות ששייכות לקבוצת אנטי-TNF, וכאן תרופות אנברל, ארלזי, יומירה, הירימוז, זה שמות, אותם שמות של אותה תרופה, שמות שונות של אותה תרופה למעשה, סימפוני, סימזיה ורמיקט רמסימה, התרופות האלה גם בטוחות למדי, ואם קודם אנחנו השתדלנו להקפיד לא לתת תרופות האלה 5 שנים אחרי שגידול קיבל טיפול, אחרי שהחולה סיים טיפול למחלה אונקולוגית, עכשיו אנחנו נותנים את הטיפולים האלה הרבה יותר לפני, ולמעשה בשנים האחרונות כאשר אנחנו יודעים שלפעמים תרופה נגד סרטן יכולה לגרום לדלקת מפרקים, אנחנו יכולים לתת במקביל גם תרופה מסוג אנטי-TNF בלי חשש לאוששת מחלה סרטנית. והטיפולים שחוסמים אינטרלקין 17 זה תרופות כמו קוסנטיקס או טלץ שניתנים לדלקת מפרקים פסוריאטית. התרופות האלה במחקרים מראים שהם גם יכול להיות אונקופרוטקטיביים, זאת אומרת מונים שליחת גרורות על ידי גידול, לפחות במודלים של חיות, וזה עדיין לא בשימוש באונקולוגיה, אבל אנחנו מבינים שהתרופות האלה בטוחות לחלוטין. התרופות האחרות גם לא הראו שהן יכולים להיות מסוכנות אצל חולים עם גידולים שונים בעבר, אבל עוד אין לנו מספיק ניסיון איתם בשביל להגיד חד משמעית, זהו, זה בטוח, כמו שאני מדבר לגבי התרופות האלה, ולמעשה
לפני מספר שנים יצא מחקר אחד שעשה השוואה בין אחת מהתרופות ששייכות לקבוצת אנטיג'אק, והמחקר הזה הדגים שאנשים מעל גיל 65, אבל רק אלה שמעשנים, יש להם יותר סרטני ריאה בהשוואה לאנשים שקיבלו טיפול ביולוגי אחר, וזה מחקר אחד שהוא עומד בצד שני של כל המידע שהצטבר עד עכשיו, אבל אנחנו בזהירות, אנחנו אוספים עדיין מידע, שוב אין שום סיגנל בינתיים שהתרופות הביולוגיות יכולות לאושש גידול שהיה קיים קודם. מבחינת הגידולים, מבחינת הזיהומים, סליחה, המצב הוא גם לא רע, למעשה אחרי זיהומים רבים יש חיסונים, ויש חיסונים נגד דלקת ריאות, ובשנה הזו בארץ הופיעה שינגרקס, טיפול נגד השלווקת חוגרת, ואנשים מבוגרים בהחלט צריכים להתחסן לפני טיפול ביולוגי או בזמן טיפול ביולוגי, אם הם לא התחסנו קודם ולא מדבר בחיסון חי, ו... עדיין צריכים לציין שאנשים שמקבלים תרופות נוגדי ז'אק, כמו קסילג'אנס, אולומיאנט, אורינבוק, הם יכולים לחלות יותר במחלות ויראליות, החל ממחלות ויראליות פשוטות, שבאות לביטוי עם קצת חום וכאבים בגרון וקצת נזלת, וגם שלווקת חוגרת במחלות ויראליות אחרות, למשל ריטוקסימט או מפטרה, יכול להיות שהתרופה הזאת היא קשורה למהלך יותר קשה של קורונה, למדנו את זה בשנים של קורונה, וגם התרופה הזאת היא נשארת להרבה זמן בגוף, ואז אם מישהו חולה במחלה זיהומית זאת או אחרת, אי אפשר להוציא תרופה מהגוף, אז אנשים שסובלים בזיהומים חוזרים, אולי התרופה הזאת היא פחות רצויה. פרופסור שלומין, אני רוצה לשאול אותך שאלה שצצה פה על ידי אחת המאזינות שלנו, ויש לנו למעלה מ-160 מאזינים כבר שצמאים לדעת מה אתה אומר. השאלה היא לגבי התרופה שציינת שנקראת ריטוקסימב או מפטרה. זו תרופה שבעצם מדכאת את תאי החיסון שלנו שהם מאוד פעילים במחלה אוטואימונית. אבל תאי החיסון גם עוזרים לנו להתגבר על זיהומים. ולכן אמרת בצדק שלדוגמה כשנתנו את המפטרה עם קוביד, אז הקוביד או הקורונה הייתה יותר קשה. ולכן החולה המאזינה האינטליגנטית שלנו שואלת באמת, מאחר ומפטרה מדכא את מערכת החיסון, מה קורה עם אדם שצריך לעבור ניתוחים או טיפולים פולשניים, והוא עלול להיות חשוף יותר לזיהום? מה תאמר לה בבקשה פרופסור סלובודין? תודה רבה, שאלה חשובה בהחלט, ואפשר להגיד שהטיפולים הביולוגיים, כל אחד מהם חוסם ציטוקין אחד או תא אחד, והזרועות האחרים של מערכת החיסון בדרך כלל עובדים מצוין באנשים שאין להם פגם נוסף של מערכת החיסון, ולכן בהרבה מאוד מקרים זרועות האחרים של מערכת החיסון נותנות, זרועות האחרות של מערכת החיסון נותנות פיצוי ומפצות על הדיכוי של זרוע אחת שחסום על ידי טיפול ביולוגי זה או אחר. העניין הוא קצת יותר מסובך באנשים שיש להם מחלות כלליות של הגוף והמערכת החיסון היא מדוקת בבסיס, למשל אנשים עם סוכרת מתמשכת וקשה, אנשים עם אי-ספיקה כלייתית ומחלות כרוניות מתמשכות אחרות, באנשים האלה מערכת החיסון בהחלט היא יכולה, עלולה לא לתפקד כמו שצריך ולא לתת פיצוי מתבקש, ואז בן אדם יכול לחלות במחלה זיהומית זאת או אחרת.
בנוסף, אם אנחנו מדברים במפטרה ספציפית, המפטרה משפיעה על תאי B, אבל היא לא משפיעה על כל השורה של תאי B, אלא על תאי B יחסית צעירים, ולא פוגעת בתאים, תאי פלזמה, שקודם התאי פלזמה היו תאי B, ועכשיו זה תאים שנמצאים במקומות מסוימים, ומפרישים נוגדנים. התאים, תאי פלזמה, למעשה ממשיכים להפריש נוגדנים למזהמים שהגוף פגש קודם. ואז במקרים האלה הגוף נשאר מוגן יחסית, וכמות הנוגדנים יכולה להיות אומנם נמוכה קצת מהתקין, אבל ברוב המקרים זה יהיה מספיק בשביל לתת את המענה. עניין אחר, אם בא מזהם שהגוף לא הכיר קודם, כמו COVID-19, וכאן לא היו לנו נוגדנים מוכנים, ומערכת החיסון לא מכירה אותו, ובהחלט שבן אדם קיבל ריטוקסימאב ואת ה-AB שלו, כרגע מוגבלים מבחינת להכיר את המזהם החדש, ולהפעיל מערכת יצירת נוגדנים נגדו, כן, במקרים האלה ריטוקסימאב הוא כן היה מלווה בזיהומים קשים יותר, ממושכים יותר, ולפעמים רלאפסים כאלה שנרגעים ופתאום שוב. סלובודי, התשובה שלך לשאלה היא שהרופא מודע לסכנה אם הבן אדם הולך לניתוח, והוא עשוי לעכב את הטיפול עד אחרי הביצוע של הניתוח ההכרחי. אם הייתי רוצה לסכם את כמה נקודות חשובות שאמרת, א', תרופות ביולוגיה זה לא כימותרפיה, ב', הן בולמות כל אחד רק מקטע אחד של מערכת החיסון. הדבר השלישי, שיש מצבים שבהם כדאי לשמוע לרופא וכן להתחסן בפני חיסונים מסוימים, שבהם אנשים יגנו על עצמם כשהם מקבלים תרופות ביולוגיות, וסך הכל המסקנה העיקרית שהתרופות הביולוגיות לגמרי לגמרי שינו את המהלך ואת איכות החיים שחולים במחלות אוטואימוניות. לכן אני רוצה מאוד מאוד להודות לך על ההרצאה הנהדרת ועל ההבהרות. אם יהיו שאלות נוספות אני אפנה אליך, אבל אנשים שמקבלים כל מיני תרופות וטיפולים, חובתו של כל רופא, חובתו החוקית היא לשאול האם אתה אלרגי לתרופה מסוימת. לא כל אחד יודע אם הוא אלרגי. מה זה אלרגיה לתרופות? לכן נבקש מדוקטור אמיר תדאי, שהוא גם רומטולוג, גם אלרגולוג, גם רופא פנימי, אם הוא יוכל להעלות את המצגת שלו, ונוכל לשמוע מהי בעצם אלרגיה לתרופות במחלות אוטואימוניות. דוקטור אמיר תנאי, הבמה שלך, בבקשה. תודה רבה, אני רק אשתף את המסך. ועד שתשתף את המסך, אז אולי הייתה גם שאלה של גננת, לגבי מסכה, אם זה רע. אף פעם זה לא רע ללכת עם מסכה כדי להגן על עצמך, בייחוד אם את חולה במחלה אוטואימונית, את מקבלת תרופות ביולוגיות. בבקשה, דוקטור אמיר תנאי, אלרגיה לתרופות. אז ערב טוב לכולם. שמי אמיר תנאי, אני ראומטולוג, אלרגולוג, אימונולוג קליני, יש לי שתי התמחויות, ואני לשעבר הקמתי וניהלתי במשך הרבה שנים את היחידה לראומטולוגיה, אלרגיה ואימונולוגיה קלינית במרכז הרפואי וולפסון. אני עובד כרופא בתחומים האלה. אז אלרגיה לתרופות במחלות אוטואימוניות, איך מתמודדים? אז קודם כל ננסה להגדיר את המצב, נעשה סדר. יש קלסיפיקציות, אני אקח אתכם ישר בעצם ללב העניין, יש תגובות שכיחות שאינן אלרגיות בכלל, ומערכת החיסון איננה האספלט שעליהן, עליו הן מתנהלות, ויש תגובות נדירות ביותר של אי-סבילות שנובעות ממצב של חסר של אנזים,
כולכם שמעתם על חסר של G6PD למשל, שתרופות מסוימות אסור לקחת, אצל חלק מהאנשים גורמות לתופעה נדירה, שהם נותנים את התרופה ולא יודעים מזה, מופיעות כל מיני תופעות לאו דווקא של תפרחות. או, ובזה הסכינן בעצם, יש תרופות, כפי שאתם רואים למטה פה, שהן גורמות לתגובות שונות ומשונות, באמצעות מערכת החיסון, לרבות אלרגיות. ונראה איך, איך בעצם אנחנו מסתכלים על העניין הזה. אז ישנן גם תגובות לתרופות שהן לא אלרגיות, אלא נקרא להן פסוידו-אלרגיות, שהמנגנון אינו באמצעות מערכת החיסון, וניגע בכמה מהן. למשל, אספירין יכול לעשות התלקחויות של נזלת, לאו דווקא אלרגית, אסתמה, באמצעים של כל מיני בלימות של מולקולות חשובות לדלקת, אבל הן אינן אלרגיות, אופיאטים, אבל מגרום לגירוד קשה, לאורטיקריה. יש תרופות כמו, שאינן תרופות בעצם, אלא חומר ניגוד ל-CT למשל, שיכולות לגרום גם כן למין אנאפילקסיס, זאת אומרת של תגובה של כמה וכמה מערכות, שמביאות בעצם להתפרקות של תאי פיתם, ועל ידי כך לפריחה, קוצר נשימה, נפיחות, ולמשל חומרי הרדמה מקומית, שכל רופא שיניים משתמש, כירורג וכן הלאה, יכולים לגרום לאיזושהי תגובה של אילפון. זאת איננה אלרגיה, כן? זה לא באמצעות מערכת החיסון. ועוד ועוד. אז נמשיך. ישנן גם תגובות לתרופות שכבר ראיתי פה, כן. אז בעצם יש גם תופעות שאנחנו קוראים להן תופעות שהן עוברות דרך תאים, שאנחנו קוראים להם תאי T, לא נוגדנים, שגורמות לרגישות יתר לתרופות מסוימות. אני לא אכנס לכל המנגנונים שהם מאוד מאוד מורכבים, אבל השורה התחתונה היא של תגובות מאוחרות. הנושא מאוחר יעבור כחוט השני בהרצאה שלי, והן בעצם מין הפעלה של מנגנונים שונים של מערכת החיסון, שפרופסור סלובודין תיאר כל כך יפה, ולא ניגע בזה יותר לעומק, ונמשיך ונשאל את השאלה, מהי אלרגיה לתרופה? זאת תגובה בלתי רצויה בעצם. זה קורה כאשר מערכת החיסון של הגוף שלנו מגיבה לתרופה כאל פולש מסוכן, מנסה לדחות אותו. כלומר, לא כתרופה כגורם של מערכת החיסון שמונע פלישה של חיידק, וירוס, פטריה, אלא בעצם התרופה היא הדבר שכנגדו מערכת החיסון פועלת. זה נקרא גם רגישות יתר לתרופה, והתפקיד של מערכת החיסון הרי הוא להילחם בזיהומים, מצב רגיל, היא לא אמורה להגיב לתרופה כאל פולש, אבל אצל אנשים מסוימים, באחוז מסוים של האוכלוסייה, עלול להיווצר מצב של רגישות יתר, והתסמינים יכולים לכלול הרבה דברים. מתפרחת עורית, כפי שאתם יודעים, גרד, נפיחות, שפתיים, אף הפיים, במקרים קשים אפילו קשיי נשימה, ירידה בלחץ הדם ואפילו מוות, כן? דורש פעילות מאוד אינטנסיבית, כן? התסמינים של אלרגיה לתרופות, כן? למשל פה אנחנו רואים מצד שמאל את התמונה, זה נקרא אורטיקריה, כמעט כל אדם, פעם אחת לפחות בחייו, יגיב באורטיקריה, שזה מין נגעים מורמים קצת, עם חצר אדמדמה יותר, שם יש יותר דם, שבו כלי דם קטנים בעצם דולפים, ומשחררים אל הסביבה גם את נוזל הדם, וגם את כדוריות האדומות, לכן זה נראה אדום, ובאמצע יש מצב יותר חיוור, שהוא בעצם הבצקת, כן? זה קורה מיידית, משום שהוא מתרחש בקרוב, תוך דקות, עד גג שעה לנטילת התרופה. דוגמה יפה שמוכרת זה פניצילין,
לרוב זה קורה אצל מטופל שבעבר נטל את התרופה ללא קושי, המחשבה היא שבאותה נטילה ראשונה שלא קרה שום דבר, המערכת בגלל איזשהו נגיעות או מועדות גנטית, נטל את התרופה ואז המערכת נדרכה מרובה, והפעם השנייה זה יצא לפועל, אז אורטיקרה כמו שראינו, גרד בעור, עודם מפושט בעור, נפיחות של פנים, ידיים, כפות רגליים, גרון, תחושה של חנק לפעמים, צרידות, בחילה, הקאות, כאבי בטן, סחרחורת, וזה מצב מסוכן שעלול להחמיר עם המשך נטילת התרופה האחראית, וזה יכול להיות מסכן חיים ודורש פעולה מיידית. בואי נמשיך. סוג אחר של אלרגיה לתרופות קרוי אלרגיה מאוחרת. הוא שכיח יותר מהסוג המיידי, הוא גם חמור פחות. התפרחת מופיעה לא אחרי דקות, אלא אחרי מספר ימים מנטילת התרופה, לרוב זה מפושט על פני האור, כמו שאתם רואים בתמונה, לעתים זה מגרד, לעתים לא, יש נפיחויות, קשיי נשימה, וכמעט בכלל לא, כן? סוג אחר של אלרגיה לתרופות קרוי אלרגיה מאוחרת, לא קיימת החמרה עם הזמן, בדרך כלל לא מעורבות מערכות עברים נוספות מעבר לאור, ישנה תגובה מאוחרת נדירה, אך מאוד חמורה לתרופה שנקראת סטיבנס ג'ונסון, שהם אלו שתיארו אותה בפעם הראשונה, סינדרום, אתם רואים את זה פה למטה, שלפוחיות, טארגט, זאת אומרת זה נראה כמו לוח מטרה, די אופייני כאשר רואים את זה, לפעמים יש מעורבות של הריריות, של הפתחים בעיניים, בפה, באיבר המין, והיא דורשת התערבות טיפולית מיוחדת, וזה דבר די נדיר, כן? מה שאנחנו רואים פה למעלה זה fixed drug eruption, שזה מין תופעה שרואים הרבה למשל, בעיקר בתרופות נוגדות דלקת, NSAIDs, שאתם מכירים, שניתנים הרבה מאוד, גם על ידי רומטולוגים, אבל בעיקר על ידי אורתופדים, כמו נקסין, וולטרן, וזה מופיע בדרך כלל יום אחרי מתן התרופה, אולי יומיים, ותמיד זה יופיע באותו מקום כשלוקחים שוב את התרופה. שוב, הפסקת התרופה זה הטיפול, כן? סטיבנס ג'ונסון זה לא ברור אם זה רק תרופה, לפעמים זה שילוב של זיהום ויראלי עם תרופה, לא תמיד זה יקרה שתלקח התרופה. עכשיו, שאלת הזהב היא מתי יש לפנות לעזרה רפואית. עכשיו, זה תלוי בסוג האלרגיה. צריך לקרוא למד"א לעזרה במקרים בהם מופיעים לאחר התחלת תרופה חדשה, די מיידי, צפצפים, כשיש נשימה, לחץ, או כאבים בחזה, תחושה של אילפון, או אילפון ממש, זה ביטוי בדרך כלל, לירידת לחץ דם, תפיחות בפנים, שפתיים, גרון. צריך ליצור קשר עם המרפאה במקרים בהם מופיעים לאחר התחלת תרופה חדשה, נגעים מורמים רגלי, מגרדים, אותה חרלת או אורטיקריה, חום גבוה, רגישות בעור, נגעים מתקייבים בעור, כאב וגירוי והפרשות מהפתחים השונים, ואין מצב מאיים חיים, ליצור קשר ולהגיע ולקבל. עכשיו, אנחנו יודעים שיש אלרגיה לתרופה או תגובה לתרופה, אז איך מטפלים? עכשיו, בתגובה חמורה, כפי שהגדרנו קודם, הטיפול נעשה בבית חולים, יש להתפנות למרכז רפואי, לחדר מיון, בהתאם למצב תינתן תרופות שונות כמו סטרואידים או אדרנלין, אם יש ירידת לחץ דם, מצב של חנק, אנטי-היסטמינים, חמצן, מייצבי לחץ דם שונים, ולאחר השליטה במצב והחלפת התרופה שגרמה לתגובה, יופנה המטפל לאלרגולוג להמשך ברור בטיפול. זה לא משהו שעושים בחדר מיון, או באשפוז עצמו. האם קיים צורך בטסטים, בתבחין? ייתכן וכן. למשל, אם קיים חשד כי מדובר היה באלרגיה מיידית לתרופה, ייתכן ויהיה צורך בטסט. סוג התבחין השכיח ביותר הינו תבחין אור. יש טסטים סטנדרטיים, למשל לפניצילין. רוב הטסטים הם לא סטנדרטיים, אלא אנחנו עושים אותם מה שנקרא יש מאין. כלומר, בתבחין אור מונחת טיפה של החומר, כמו שאתם רואים פה,
החומר שחשוד כגורם האלרגי של האור, על האור של המטופל, והאור עובר ניקור שטחי, על ידי מין מחט. אחרי 20 דקות נבדק האור המנוכר, אם מופיע אודם או תפיחות, כפי שאתם רואים פה, כאן רואים את זה בגדול, אם יש אודם או תפיחות, זה דומה לעקיצת יתוש. אם מדובר באודם בלבד ללא תפיחות, כלומר תשובה לא ממש חד משמעית, כאשר מדובר בתרופה שהצורך בה בעתיד הוא שכיח, ולא בנקל יהיה ניתן להחליפה, אז עושים פעולה נוספת, זה בעצם מבחן תגר ישיר בתרופה, כאן תחת השגחה במרפאה או בבית חולים, תינתן למטופל כמות קטנה פומית דרך הפה של התרופה החשודה, ואם מופיעה תגובה אלרגית חוזרת דומה לאירוע הראשוני, עם אותה תרופה כמובן כמות מאוד קטנה נותנים אותה, ניתן לקבוע בביטחה כי זו התרופה וזו הדרך הישירה והאמיתית ביותר לדעת אם זאת התרופה שגרמה לתגובה אלרגית, ואסור לרשום אותה למטופל בעתיד. לכן חשוב להימנע מתרופה מסוימת אך ורק כאשר קיים ביטחון כי המטופל אלרגי כלפיה בוודאות. תרופות נחוצות ושיש בהן באמת צורך רב, צריך לדעת אם החולה אלרגי כלפיה. האם ניתן למנוע תגובה אלרגית לתרופה? אז כאשר כבר ידוע כי קיימת אלרגיה לתגובה X, אפשר להפחית את הסיכוי להגיב לאותו חומר פרמקולוגי אשר תרגיש אליו אם נעשו הצעדים הבאים. צריך לדווח לכל מי שמטפל בקהילה, בבית החולים, על האלרגיה. צריך להופיע בתיק הרפואי. צריך לדווח זאת גם לרוקח שעושה סימן במחשב שלו. תרופות מסוימות מכילות תחת שמות שונים שמופיעים חדשות לבקרים יותר ממרכיב אחד. תרופות ללחץ דם למשל, תרופות רומטולוגיות שונות, כמו זלדיאר, כך שלא ברור בעליל אם התרופה שנרשמה לך, או לך, לא מכילה את התרופה הבעייתית. תרופות מסוימות קרובות אחת לרעותה, מבחינה כימית, פרמקולוגית, כך שאם אתה או את רגישים לתרופה מסוימת, באותה קבוצה ייתכן, ותגיבו כאלרגיה צולבת, לתרופה אחרת שקרובה לראשונה. באופן זה, אם תעדכנו את הרופא, האחות, הרוקח, על האלרגיה התרופתית, הם יוכלו לראות ולהימנע מלרשום את התרופה העלולה לגרום לאלרגיה. אפשר גם לענוד צמיד או פתק לניירות שלך, שלך, שמכיל את הרגישויות השונות, דבר ששוב מפחית את הסיכון. עכשיו, בשדה הרומטולוגי יש כמה דוגמאות אופייניות לתגובות התרופות שונות. השכיח זה ל-NSAIDs. NSAIDs זה Non-Steroidal Anti-Inflammatory Drug, כלומר תרופה נוגדת דלקת שאינה סטרואיד, שזה בעצם תרופות שפועלות בפריפריה, במפרקים, במקומות המודלקים, ולא כמו שפרופסור סלובודין הסביר, במעיין, בשורש של התהליך הדלקתי, של המחלה, במערכת החיסון, אלא ממש באתר של הפשע, נקסין, ברקסין, דיקלופנק, מרקוקסיה, אלה תרופות שכיחות, ניתנות שנים רבות בשדות שונים של הרפואה, לרבות רומטולוגיה, נותנים את זה בשדה של גינקולוגיה, למשל בזמן מחזור, למי שיש כאבי ראש וכן הלאה. הן דומות זו לזו במנגנון פעולתן. יש על מטרה... מה? יש פה שאלה שמטרידה את הצופים. כן. איך אני או אתה מבדילים בין תופעת לוואי לתרופה לבין אלרגיה לתרופה? תופעת לוואי, אפשר להפחית את המינון של התרופה, או לחכות שהתגובה תעבור. באלרגיה, אולי צריך לשקול פעמיים אם לקחת את אותה תרופה. אני מוכרח להגיד לך שאני ברגע שאתה מדבר, אני מתחיל להתגרד. שאני אלרגי לכל דבר. אז מה התשובה בבקשה?
אז ככה, תופעת לוואי, כפי שבשיקופיות הראשונות הראיתי, זו תופעה בלתי רצויה שמופיעה כאשר ניתנת תרופה. למשל, נותנים NSAIDs כמו נקסין או וולטרן, יכול להיות כאב בטן, פשוט בגלל גירוי של רירית הקיבה, כתוצאה מאחת הפעולות שלא התכוונו להפעיל שהתרופה יודעת לעשות. מעבר לזה שהיא משככת את התהליך הדלקתי במפרק, למשל, היא גם גורמת לפגיעה ביכולות של ההגנה של רירית הקיבה, ויש כאב באזור הבטן העליונה. תופעת לוואי אחרת מאוד ידועה היא סחרחורת, כן? שוב, זה משפיע על ויסות של לחץ הדם, ועלולה להיות סחרחורת. דוגמה אחרת זה כאב ראש. דוגמה אחרת זה איזושהי תופעה כמו התפרחת שהיא לא אלרגית, אלא היא אחרת. אנחנו מפסיקים את התרופה, עושים את החקירה ומפסיקים את התרופה ומחפשים תרופה אחרת שמחליפה אותה. במקרים מסוימים, מתוך ניסיון, אפשר באמת, כמו שאמרת, להפחית את המינון של התרופה, כיוון שיש תרופות שהן מאוד מאוד נחוצות. כולכם ודאי מכירים את המתוטרקסט, ואחד מן התופעות הלוואי של מתוטרקסט זה פגיעה בכבד. זה קורה לעתים יחסית נדירות, ואחוז שניים, וכאשר יש עלייה באנזימי הכבד כביטוי לפגיעה בכבד, אפשר להוריד את המינון, ואז העניין מסתדר. כלומר, זה הכל עניין של ניסיון. הכל עניין של ניסיון ופתרונות מאוד מעשיים. דוקטור אמיר, כרופא פנימי, אבל גם כאלרגולוג וגם כרומטולוג, נתקלת לא פעם ששאלת חולה, אתה אלרגי לאיזה תרופה? הוא אומר, אני אלרגי לכל התרופות. איך החולה יודע בקצרה אם הוא אלרגי, או שבמקרה הייתה לו תופעת לוואי של תרופה? פה צריך כמובן לשאול ברחל לביתך הקטנה, ולקבל כמובן את התיק של החולה, ולעבור על התיק של החולה ולראות מה היה. אז עתים קרובות מתברר שלא הייתה אלרגיה, אלא היה כאב בטן. זה לא אלרגיה, זה פעולה אחרת של אותה תרופה, שהיא בלתי רצויה, אבל היא קיימת, וגם במחקרים שנעשו כדי לאשר את התרופה הזו, לפני הרבה מאוד שנים, היה איזשהו שוליים של תופעות לוואי שצריך לדווח עליהם, להסביר. אז כל עוד אתה למד מהחקירה של התיק הרפואי של החולה ושל החולה עצמו, הוא יודע לספר במה מדובר, אתה מבין אם מדובר בתופעת לוואי שאפשר לחיות איתה, או שאי אפשר לחיות איתה, או שמה מדובר גם באלרגיה. והאם מדובר באלרגיה מיידית מסוכנת, או מדובר בתופעות לוואי אוריות או אחרות שהן מאוחרות. כן. תודה רבה דוקטור אמיר תנאי, אלרגולוג, אבל גם רומטולוג וגם רופא פנימי, שהסב את תשומת ליבנו שלא כל תופעה לתרופה היא תופעה אלרגית, וכדאי גם להתייעץ עם הרופא ולשאול אותו האם התופעה הייתה אלרגית או לא. ברוב המקרים, ודוקטור אמיר רק תענן בראשך, כשיש תפרחת, התייחסת אליה באור, שהיא מגרדת, זה קצת רומז יותר לאלרגיה מאשר סתם לתופעת לוואי. אז אני מודה לך מאוד שגם אתה מהנהן בראש וגם הסברת לנו מה ההבדל בין אלרגיה לבין תופעת לוואי של תרופה. וכעת נשמע מפרופסור ג'יזל גודארד, שהיא גם מומחית ברומטולוגיה וגם מנהלת מחלקה פנימית, על הריון או הורמוני מין וגלולות כנגד הריון במחלות אוטואימוניות. מסתבר
שהרבה מהמחלות האוטואימוניות מתפתחות דווקא בנשים בגיל הפוריות. יש לזה הסבר, שההורמוני המין של האישה שמגינים עליה בפני זיהומים, הם גם אלה שעשויים לעורר התפרצויות של מחלות אוטואימוניות. שלום לכולם, שמי פרופסור גודארד, מנהלת פנימית ג' מוולפסון, אני גם רומטולוגית, ואני רוצה, או התבקשתי, לדבר על הקשר בין הורמונים ומחלות רומטולוגיות. התבקשתי קודם כל להתחיל עם לופוס, כי זאת המחלה שבעצם יכול להיות שיש איזה בעיה עם כל מיני מתן של הורמונים. רק לרענון, זה מחלה שבדרך כלל מופיע בגיל הצעיר, בין 20 ל-40, ומכל 10 חולי זאבת, 9 מהם נשים. מה שמתבקש להגיד שאולי יש קשר בין הורמוני המין הנשי, אסטרוגן, והתפתחות או התלקחות של זאבת. אוקיי. ייתכן גם שיש לנו קשר בין הורמוני אסטרוגן שמופרשים בסביבה שלנו. אז השאלה האם מותר לקחת גלולות או טיפול הורמונלי לאחר הפסקת המחזור. אז מכמה מילים על אסטרוגנים מהסביבה, יש לנו הרבה מקורות אסטרוגנים מהסביבה שתהיו ערים לכך. אני אתחיל קודם כל למשל עם בקבוקי פלסטיק. בבקבוקי פלסטיק יש ביפנול A. אם הבקבוק הזה חשוף לשמש או חום, האסטרוגנים שנמצאים במעטפת של הבקבוק הם נכנסים לתוך המים. היום אפשר למצוא בקבוקים שכתוב עליהם אם יש להם BPA או לא. יש מחלים גם שהם עתירים באסטרוגנים, כפי שאתם רואים, גם לטבעונים, למשל טופו. חומרי הדברה, יש בהם גם כן אסטרוגנים. וכמובן, הגלולות או הטיפול הורמונלי חילופי. זה רק להמחיש לכם שבעצם היה הפרסום הראשון של גבר שרצה להפוך לאישה, ועל ידי כך כמובן שצריך לעשות כמה פעולות, וביניהם לקחת המון אסטרוגנים, כך הוא עשה, ושישה חודשים אחרי המעבר להיות אישה, הוא הגיע אליי בגלל איזשהו תפרחת, הפריחה זה נקרא לופוס אריתמטוזוס טומידוס, תפרחת לא שכיחה, אבל באמת שאנחנו לקחנו את רמת ההורמונים שלו, אז ראינו שההורמונים מתאימים לזו של אישה. אז זה בעצם דוגמה לכך שאסטרוגנים מהסביבה גם יכולים לגרום למחלת לופוס. הטיפול למניעת הריון בחולי לופוס בעצם תלוי יותר, לא רק אם יש לופוס, נדבר על זה, אבל גם אם יש תסמונת נוגדי פוספוליפידים. וברגע שיש לנו תסמונת נוגדי פוספוליפידים, אז זה כבר טיפול לגמרי אחר. אז אם יש למישהי רק לופוס, אפשר לקחת בחשבון גלולות שמכילות אסטרוגן, כמובן, לקחת את התרופה שיש לו את הרמת אסטרוגן הנמוך ביותר, או לקחת הורמון אחר שנקרא פרוגסטרון, או להשתמש בטבעת. כאשר יש תוספת של התסמונת נוגדי פוספוליפידים, אז גלולות רגילות כבר אי אפשר, אפשר אלו שמכילות פרוגסטרון, או שוב הטבעת. נכנתי לפניכם רשימה של כמה גלולות שהן שכיחות, ולידם מה בעצם המינון של אסטרוגן שיש בכל גלולה. אתם רואים שזה נע בין 15 מיליגרם מיקרוגרם שיש במינס, עד 30 מיקרוגרם שיש ביאז ויסמין. אז בחולות לופוס שאין להם תסמונת נוגדי פוספוליפידים, הן יכולות לקחת מינס וזה צריך להיות בסדר. לאלו שיש אפלה, אז נשאר להם או לקחת תרופה שנקרא סרזט, שיש בו רק פרוגסטרון במינון של 75 מיקרוגרם. בכל מקרה, גם אחרי שאני ממליצה על התרופה, יש להתייעץ עם רופא רופא נשי. עכשיו, לא ציינתי,
החומר שאני מביאה לפניכם זה בעצם הנחיות מהקולג' לרומטולוגיה בארצות הברית. הם הוציאו מסמך ואמר עם הנחיות שלהם ב-2020, ופה הם מדברים איך אנחנו נותנים ומה ההמלצות שלנו שימוש באמצעי מניעה בחולות שיש להם מחלות רומטולוגיות מכל הסוגים. אז בגדול, מי שיש לה מחלה רומטולוגית, זה לא לופוס, זה לא תסמונת נוגדי פוספוליפידים, ואין לו אין לה נוגדנים לפוספוליפידים, היא בעצם חופשייה להשתמש במה שהיא רוצה. יכולה להשתמש בגלולות, יכולה להשתמש בטבעת, בעצם כל דבר היא יכולה להשתמש. ברגע שיש נוגדנים לפוספוליפידים, כבר יש הגבלה, והדבר הנוסף שצריך לקחת בחשבון זה פעילות המחלה. מה שכן, במיוחד בחולות שכן יש להם לופוס או יש להם מחלת לופוס מאוד פעיל יחד עם נוגדנים נגד פוספוליפידים, אז או רק אלו שיש להם רק נוגדנים נגד פוספוליפידים, לא רצוי להשתמש באמצעי מניעה לארוכת טווח, כמו הזרקות תוך שריר של אסטרוגן שהוא פעם בשלושה חודשים, או מדבקה של הורמונים פעם בשבוע, אלו לא רצויים. אוקיי, אז איך אנחנו בעצם מחליטים, גלולות כן או לא? אז בעצם הכל תלוי אם יש להם נוגדנים לפוספוליפידים או אין להם. אם יש נוגדנים לפוספוליפידים, אז אנחנו נמליץ על טבעת, IUD, ושום דבר אחר. אם אין נוגדנים לפוספוליפידים, אז אם מדובר במחלה שהיא לא לופוס, כל מחלה רומטולוגית אחרת, כפי שאמרתי, כל האפשרויות לפנייך. אם יש לופוס ללא נוגדנים לפוספוליפידים, ויש מחלה קלה, אז אפשר גם להשתמש בגלולות, בפרוגסטרון, או ב-IUD. אם יש מחלת לופוס עם פעילות גבוהה, אז אפשר להשתמש בעיקר בטבעת או פרוגסטרון. מה לגבי טיפולי פוריות, שבאנגלית זה אותיות ART, אז פה אנחנו צריכים לקחת בחשבון כמה דברים. קודם כל, מה פעילות המחלה? אם למישהי יש מחלה פעילה מאוד או חמורה לפי הגדרת המחלה שלה, זה לא הזמן לטיפול פוריות. אם החולה בהפוגה ויציבה, ופעילות המחלה היא נמוכה, אפשר לחשוב על טיפולי פוריות, כמובן אם צריך. פה שוב פעם צריכים לדעת מה הסטטוס של נוגדנים לפוספוליפידים או תסמונת. אם אין נוגדנים לפוספוליפידים, אפשר לעשות טיפול פוריות. אם יש נוגדנים אבל אין את התסמונת, אוקיי, אפשר לעשות טיפולי פוריות, אבל צריכים להוסיף נוגד קרישה כמו קליקסן במינון פרופילקטי, שזה פעם ביום. אם לחולה כן, חולה כן, יש תסמונת נוגדי פוספוליפידים רק מילדותי, זאת אומרת סיפור של הפלות חוזרות או לידה מוקדמת, אנחנו יכולים להמשיך עם טיפולי פוריות, שוב פעם נוסיף את הקליקסן במינון מניעתי פעם ביום. אם לחולה יש תסמונת נוגדי פוספוליפידים, אבל היו קרישי דם או פקקת בוורידים או בעורקים, זאת אומרת DBT או תסחיף ריאתי או אפילו שבץ מוחי, גם אפשר לנסות טיפולי פוריות. כאן צריך לתת את הטיפול בקלקסן במינון טיפולי, שזה פעמיים ביום. מה לגבי טיפול הורמונלי חילופי? אוקיי.
אז שוב פעם, מה שקובע פה זה הסטטוס של נוגדנים לפוספוליפידים. אז אם אנחנו רואים שאין נוגדנים ולחולה יש לופוס, ויש לה גם סימנים שהיא סובלת, אז נזיעה, עצבנות, כאבי ראש, כאבים במפרקים, אפשר לתת לה את הטיפול החילופי. יש מאמר מלפני הרבה שנים שמספר התלקויות בלופוס תחת הטיפול הזה היה מאוד נמוך, וגם אם זה קרה על ידי הפסקת הטיפול ההורמונלי החילופי, שוב נכנסו להפוגה. ולמי שאין לופוס ואין לו נוגדנים ופוספוליפידים, אז אין בעיה לקבל את הטיפול ההורמונלי החילופי. אם אחורה יש נוגדנים אבל אין תסמונת, אז צריכים לראות מה המצב עכשיו. אם עכשיו עדיין יש נוגדנים, אז אי אפשר להשתמש בטיפול חילופי. אם המצב שכרגע אין נוגדנים, אז אפשר לשקול את הטיפול החילופי. למי שיש תסמונת ממש ומקבל אנטיקואגולנט, זה לא משנה, לא להשתמש בטיפול הורמונלי חילופי. ולמה אני כל הזמן מדברת על הנוגדנים האלו? כי אנחנו יודעים שמי שיש נוגדנים יש להם סיכון גבוה לעשות פרישי דם, וגם כשאנחנו נותנים טיפול הורמונלי כלשהו, זה גם מעלה את הסיכון לפרישי דם, ולכן מי שיש תסמונת לא יכולה לקבל טיפול הורמונלי חיובי. עוד דברים חשובים. יש המלצה לכל החולות, כולל זאבת, לקחת את הגלולה של יום למחרת. זה נקרא הגלולה חירום, שאם קיימתם יחסי מין ולא הייתם על הגלולות, תיקחו את הגלולה של היום למחרת. זה תמיד עדיף מאשר הריון. בחולות לופוס היא מחלה פעילה. עדיף גלולה עם הרכב של פרוגסטרון בלבד או טבעת. יש התוויית נגד שימוש באמצעי מניעה הניתנים לאורך זמן, אני ציינתי אותם, ה-DMPA שזה אסטרוגן בזרקה פעם לשלושה חודשים, עומד בקוד. ומומלץ שימוש בטבעת בחולות שיש למערכת חיסון מדוקת. זאת אומרת, יש לו חולה שעדיין פעילה, עדיין לוקחת תרופות שמדגים מערכת החיסון, אז רק טבעת. רשמתי לפניכם גם כן את המאמר שלקחתי את הנתונים האלו למי שמעוניין. מסקנות. שימוש בגלולות אפשרי במחלות רומטולוגיות. הערה, זהירות לגבי חולות זאבת. חומרת המחלה קובעת את הטיפול. עדיף תמיד להיות בהפוגה, במחלה יציבה או עם מחלה פעילה קלה. נוכחות נוגדנים לפוספוליפידים או התסמונת. אפלה עלולה להעלות את הסיכון יצירת פקקת שמשתמשים בתרופות המכילות אסטרוגן. טיפולי פוריות עדיף להיות בהפוגה או עם מחלה קלה. ואם יש נוכחות של נוגדנים לאפלה או התסמונת, אפשר לעשות טיפולי פוריות עם טיפול אנטיקואגולנטים וקלקסן תת-עורי. טיפול הורמונלי חילופי מותר לאלו בלי אפלה או נוגדנים. תודה רבה. אני מקווה שהמידע שעברתי עוזר לכן. יש הרבה אמצעי מניעה, יש טיפולים שבהחלט אפשר להשתמש בהם, ויש חלק מכם שאתם מוגבלות, ואני מקווה שזה נתן לכם איזה תוספת במידע. כל טוב ולהתראות. תודה רבה דוקטור ג'יזל זנמן גודד.
קודם כל, שאפשר ליטול גלולות, צריך להתייעץ עם הרופא. כמובן, הדבר מותנה אם יש לך נוגדנים, אם המחלה פעילה, ולכן תמיד כדאי להתייעץ עם הראומטולוג לפני הנטילה של הגלולות למניעת הריון. הייתה שאלה לגבי הטיפול החלופי, זה טיפול שניתן לאחר המנופאוזה לנשים, וזאת הייתה הכוונה, אם לא ראו בבירור את השם במצגת. אני רוצה לחזור לשנייה אחת לדוקטור אמיר תנאי, כי היו שתי שאלות אם הוא יוכל לענות עליהן בקצרה. אחד, השאלה הייתה לגבי רכיבים שהם לא החומר הפעיל בתרופה. האם קיימת אלרגיה לרכיבים נוספים בגלולה או בתרופה או בחומר שמוזרק לגוף? בבקשה. כן, זאת שאלה מאוד אינטליגנטית, משום שהרי תרופה זה לא רק התרופה עצמה, החומר הפעיל. יש עטיפות חיצוניות, יש צבע, יש חומרים משמרים, יש כל מיני אדיטיבים שייתכן שהתגובה היא כלפיהם. דוגמה די, בוא נאמר, אקטואלית, היא בתקופת הקורונה, כאשר היו תגובות לחיסון של פייזר, וחלק מהתגובות היו תגובות אלרגיות מיידיות כאלה, כמו שתיארתי בהרצאה שלי, וזה היה בעצם בחלקו לפג. פג זה פוליאטילן גליקול, שזה מין חומר שבהרבה תרופות הוא קיים, אפילו הוא קיים בחומר ההכנה לקולונוסקופיה, שכמעט כל בן אדם מעבר לגיל 50 עובר. היו אנשים, לי היו פציינטים, שהגיבו בתגובות אנפילקטיות. אז זה דוגמה אחת, אבל יש כמובן גם מקרים שבהם, נאמר, אדם הגיב לתרופה שהיא אנטיביוטיקה, למשל, למוקסיפן. למוקסיפן אחד הוא הגיב, המוקסיצילין, שזה החומר הפעיל, לאחר הוא לא הגיב. ואז האלרגולוג חושב ואומר, אולי זה החומר שהוא תוסף ולא החומר הפעיל, ואפשר לעשות באמת את הבירור על ידי זה שעושים דיסקציה, מין הפרדה בין חומר לחומר, ולעשות את הטסטים שתיארתי קודם לכם במקרה הזה. אז יש הרבה תופעות של תגובות אלרגיות שקשורות לאו דווקא לחומר שאותו רצינו לתת לחולה לאותה מטרה. תודה רבה, דוקטור אמיר תנאי. אולי כדאי להזכיר דוגמה של אלרגיה לחיסון, שכשהחיסון או החומר של הנגיף גודל על מצע של ביצים, והאיש אלרגי לביצים, הוא יהיה גם אלרגי לחיסון. אז אני מודה לך מאוד. הייתה שאלה לפרופסור ג'יזל זנמן גודארד, לגבי מה ההבדל לגבי גלולות אם יש לך נוגדנים לפוספוליפידים, שאלה נוגדנים שקשורים לתסמונת של קרישת יתר. התסמונת לא נקראת אלפא, אלא היא נקראת אנטי פוספוליפיד סינדרום. זו תסמונת שבה יש קרישת יתר, והגלולות או החומר האסטרוגני גם הוא מסייע לקרישת יתר, ולכן באנשים שיש להם נוגדנים מהסוג הזה, בין אם יש להם לופוס, בין אם יש להם אנטי פוספוליפיד סינדרום, צריך לשקול באמת אם ליטול את הגלולות ואיזה גלולות, ושוב כדאי להתייעץ עם הראומטולוג. דיברנו בתחילת דרכנו הערב, הזכיר את זה גם היושב ראש שלנו רמי בלס וגם אנוכי, שאנחנו נמצאים בתקופה טראומטית, וחלק מהאנשים שנחשפים לתגובה טראומטית עלולים לפתח תסמונת
פוסט-טראומטיים. נמצאת איתנו נטע, שבמקרה ורק במקרה השם שלה שיינפלד, שהיא מתעסקת בנושא הזה בחיי היום-יום, היא תנסה להסביר לנו את ההבדל, כיצד צריך לטפל, מה צריך לעשות. אז נטע, הבמה שלך, בבקשה. שלום לכולם, שמי נטע שיינפלד, אני עובדת סוציאלית קלינית ומומחית בטיפול קוגניטיבי התנהגותי. אני עובדת במרפאת הטיפול הקוגניטיבי התנהגותי במרכז הרפואי שיבא, שמנוהל על ידי דוקטור ניצנקה, שהיא מהמומחיות הכי גדולות בארץ בטיפול בפוסט טראומה. בחיי היום יום אנחנו מטפלים בהפרעות חרדה, ב-OCD, גם בפוסט טראומה, אבל בשלושת החודשים האחרונים כל המשאבים שלנו נתונים לטיפול בניצולי המסיבה, מסיבת הנובה. טיפלנו עד היום כבר ב-70 או ב-80 ועוד היד נטויה. אז היום אני רוצה קצת לדבר על ההפרעה הזאת שכולם מדברים עליה, על התסמינים, על הטיפול, על המניעה. אז נצלול ישירות לעיקר. מה זה בעצם הפרעת דחק בתר חבלתית או פוסט טראומה או PTSD? זה הכל אותו דבר, אני עלולה להחליף ביניהם במהלך ההרצאה. בטח יצא לכם לאחרונה לשמוע, לקרוא ביטויים כמו כולנו פוסט טראומטיים או מדינה שלמה בפוסט טראומה. אז הדבר הכי חשוב שתשמעו ממני היום זה שממש לא כל בן אדם שנחשף לאירוע טראומטי מפתח פוסט טראומה. פוסט טראומה היא הגדרה של מצב מאוד מאוד ספציפי. אז מה זה פוסט טראומה? כדי להבחן פוסט טראומה אנחנו צריכים לקיים 5 קריטריונים. הראשון, קודם כל, הוא חשיפה לאירוע טראומטי. בהקשר הזה חשוב לי לציין, אירוע טראומטי זו הגדרה אובייקטיבית. מדובר על אירוע שיש בו סכנת חיים או פגיעה בשלמות הגוף או פגיעה מינית. מבחינתנו להחליק על בננה או להיפרד מבן זוג או להיות מפוטר זה לא אירוע טראומטי, אי אפשר לפתח אחריו פוסט טראומה. מעבר לזה אנחנו צריכים תסמיני שחזור, שבעצם משחזרים את הרגעים הכי קשים שהמוח לא היה יכול לאבד בזמן האירוע. זה מגיע בסיוטים או בפלשבקים או בזיכרונות חודרניים. הדבר השני הוא תסמיני מנעות. אדם שעבר אירוע טראומטי יעדיף לא לדבר, לחשוב או להרגיש דברים שקשורים לטראומה, וגם יימנע מאירועים, מקומות, גירויים שמזכירים את הטראומה או נחווים יותר מסוכנים אחרי הטראומה. אנחנו זקוקים לתסמינים של עוררות יתר שבאים לידי ביטוי בדרך כלל בהפרעות בשינה, עצבנות, קשיים בריכוז, בהלה מוגבלת ותסמינים שליליים בקוגניציה וברגש, שבמילים אחרות זה אומר תסמינים שמזכירים דיכאון ושינוי באיך שאני מרגיש כלפי עצמי והעולם. אני הופך להיות פחות קומפטנטי, פחות מסוגל להתמודד, והעולם הופך להיות למאוד מסוכן. אצל רוב האנשים שעברו אירוע טראומטי, אנחנו נצפה לראות בשלושה ימים הראשונים אחרי הטראומה את כל התסמינים שציינתי למעלה. מדובר בתופעה טבעית לחלוטין, אם מישהו מכם עבר אירוע טראומטי, ייתכן והוא באמת הרגיש את זה בימים הראשונים, לא מדובר בהבחנה רפואית אלא במצב נורמלי. החל משלושה ימים אחרי האירוע ועד חודש אחרי האירוע, אנחנו מדברים על הפרעת דחק אקוטית, שגם שם אנחנו מדברים בדיוק על אותם תסמינים, אבל זה המצב שבו אנחנו יודעים שמי שיש לו ציון גבוה בשאלונים של הפרעת דחק אקוטית, נמצא יותר בסיכון להפרעת דחק בתר חבלתית כרונית,
אותה אנחנו נאבחן החל מחודש לאחר האירוע. מאוד חשוב, כמו שאמרתי קודם, ממש לא כולם יפתחו פוסט טראומה. 70-80% מהאנשים שעברו אירוע טראומטי לא יפתחו פוסט טראומה. פוסט טראומה בהגדרתה היא כשל של ההחלמה הטבעית, והיא ממש לא כורח המציאות. בנוסף, חשוב לציין שבניגוד לדעה הרווחת, פוסט טראומה היא ממש לא ההפרעה היחידה שיכולה להתפתח אחרי חשיפה לטראומה, היא אפילו לא הכי שכיחה. יש לנו עד 30% התמכרות לחומרים והפרעות דיסוציאטיביות, עד 40% הפרעות חרדה מכל מיני סוגים, עד 50% דיכאון רבה, שזה major depression, והפרעת הסתגלות. אני מזכירה פוסט טראומה כ-20%. כמו כן, כמו שאני מניחה שכולכם יודעים, טראומה או דחק מהווה גם משרה למחלות אוטואימוניות ויכול לגרום להתפרצויות. אנחנו צריכים להיות ערים לזה סביב כל מה שבאופן כללי וכמובן מה שעובר על כולנו בימים אלה. הייתי רוצה להציג לכם עכשיו את המקרה של דניאלה, בחורה בת 25, שיצאה לחגוג במסיבת הנובה ונקלעה לטבח הנוראי. על ידי התיאור של דניאלה יהיה לכם קצת יותר קל להבין מהם תסמינים פוסט-טראומטיים. עכשיו, פוסט-טראומה היא בחזקת הנכווה ברותחין נזהר בפושרים. כלומר, כל דבר שנכווה על ידה כמאוד מאיים במהלך הטראומה, היא עכשיו תימנע ממנו שבעתיים. וכל דבר שלתפיסתה עזר לה להינצל מהטראומה, גם מאוד מאוד יועצם. דניאלה סיפרה שכשהיא התחבאה מהמחבלים, היא שמעה את הפסיעות שלהם על העלים היבשים על הרצפה. מאז היא לא מסוגלת ללכת במקומות שבהם יש עצים, כי היא עצמה כשהיא דורכת על העלים, היא נזכרת במה שקרה וחובה פלשבק שמשחזר את המצב. בנוסף, בזמן המסיבה, או יותר נכון, בזמן הבריחה, דניאלה הייתה בטלפון, היא שלחה הודעות ומיקומים להורים שלה ולחברים. מאז שהיא חזרה, היא לא מוכנה להתנתק מהטלפון, גם לא לחצי דקה, היא כל הזמן בודקת שיש לה סוללה מלאה, שחלילה לא יקחו ממנה את מה שעזר לה להינצל. היא גם לא מסכימה לצאת מהבית או להיות בשום מקום בלי בקבוק מים. אתם יודעים, כשהם ברחו, בסך הכל האנשים האלה, השעה הייתה 6:30 בבוקר, היה חם, היינו עוד בתחילת אוקטובר, הם ברחו והתחבאו שעות. היא הייתה ללא מים, היא לא מוכנה לחוות את זה יותר. מאז שהיא חזרה, היא גם לא מוכנה ללכת למכולת השכונתית שהיא הולכת אליה המון שנים, כי יש שם מוכר ערבי. אז אלה למשל תסמינים של הימנעות ורגישות לדברים שמזכירים את הטראומה. עכשיו, דניאלה הגיעה אלינו לטיפול שבועיים אחרי האירוע, ולכן היא הובחנה עם הפרעת דחק אקוטית, שכאמור אנחנו מאבחנים משלושה ימים אחרי הטראומה ועד חודש. היא תיארה קשיים בהרדמות, ציוטים ששחזרו אצלה את הרגעים הכי קשים מהאירוע, פלשבקים שבהם היא הרגישה לרגעים שהיא שוב שם, היא הייתה מאוד דרוכה, היא נבלה מכל רעש, היא פחדה מהאזעקות, היא הייתה עצבנית ועצובה, היא הייתה באובססיה על רשתות חברתיות ועל חדשות, והיא גם פיתחה כל מיני סוגים של הימנויות, כמו שציינתי קודם. עכשיו, מאחר ודניאלה הגיעה אלינו שבועיים אחרי האירוע ועוד לא הייתה מאובחנת עם פוסט טראומה, מה שעשינו לה היה טיפול מניעתי. הטיפול המניעתי מאוד דומה לטיפול לפוסט טראומה כשהיא כבר מאובחנת, עם דגשים קלים, אני לא חושבת שזה משהו שמטריד את מנוחתכם, אבל הטיפול בגדול ובכלל הרציונל לטיפול בפוסט טראומה הוא כזה. האירוע הטראומטי היה קשה מכדי לאבד אותו, והמוח שלנו לא יודע איך להתמודד עם מידע לא מעובד.
בעצם הבן אדם שסובל מפוסט טראומה או מהפרעת דחק אקוטית לא מעוניין לעסוק בנושאים האלה, זה היה לא נעים לו, זה מפחיד אותו, אז הוא לא רוצה לעסוק בזה, ואז המוח כאילו בא ואומר, טוק טוק טוק, יש לי פה מידע לא מעובד, אתה מוכן לאבד אותו? והבן אדם אומר, לא לא לא, חס וחלילה, זה היה לי מאוד לא נעים. והמוח אומר, אין שום בעיה, אתה לא תעשה את זה מרצונך, אני אקח את זה כשאתה לא שולט. למעשה מה שאנחנו רוצים לעשות בטיפול זה חשיפה שוב ושוב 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 לאירוע. מה שקורה כשאנחנו חוזרים על האירוע זה קודם כל האירוע מתארגן, נוספים פרטים, הנרטיב נבנה, אנחנו מסתכלים על איך שהתמודדנו, אנחנו מסתכלים רגע על מה עבר עלינו באמת. וגם ככל שאנחנו מספרים את הסיפור שוב ושוב, הרגישות שלנו אליו יורדת. קצת כמו אם תראו את אותו סרט אימה 10 פעמים ברצף, בפעם העשירית כבר לא תיבהלו. זה לא אומר שתהנו מהסרט, אבל לא תיבהלו כמו קודם. אז זה החלק הראשון שכולל חשיפה בדמיון. החלק השני בא לעסוק בהימנעויות במציאות. אנחנו מוצאים את כל ההימנעויות שקיימות לדברים שהאדם כן היה עושה לפני. כלומר, אם לפני האירוע הטראומטי הייתי הולכת לאכול חומוס ביפו, אז גם אחרי האירוע הטראומטי אני צריכה לעשות את זה, ולא לפחד יותר כי יש שם ערבים, למשל, שזה משהו שמאוד מפחיד אנשים רבים שניצלו מהמסיבה. אנחנו בונים היררכיה ומדרגים אותה וחושפים לאט לאט את האנשים. חלק נוסף שהוא חשוב מאוד מאוד להחלמה הוא חזרה לשגרה. ולצערי סביב הטבח במסיבת הנובה ראינו את זה ביתר סט. מאחר ורוב האנשים שהיו שם הם אנשים צעירים, הם 21, 25, 27, ראינו שלחלק מהם הייתה עבודה מסודרת לחזור אליה. וזה בהחלט מאוד מאוד עזר. הייתה להם מטרה, הם ידעו שהם רוצים לשקם את עצמם כדי לחזור, וגם לפעמים, כמובן בטוב טעם, כשאמרו להם, נו מתי אתם חוזרים, אנחנו מתגעגעים אליכם, תבואו. אנשים השתפרו הרבה יותר טוב מאשר אלו שלא הייתה להם עבודה מסודרת לחזור אליה, ומאוד התקשו לחזור לשגרה, הם הסתובבו בין מתחמי הטיפול השונים, הם ישנו, הם ישנו, דברים שבכלל בכלל לא סייעו להם. ואני אגיד לכם משפט שאמרה לי אחת המטופלות הניצולות מהנובה, היא אמרה לי, את יודעת נטה, האירוע הטראומטי לקח 8 שעות, אבל גם לפניו חייתי חיים שלמים ומלאים, ואני לא אתן ל8 שעות האלה להרוס לי. אז מה בעצם אתם יכולים כדי לעזור לעצמכם או למישהו אחר שעבר אירוע טראומטי? קודם כל, לעודד לספר את אירוע הטראומה. יש לזה המון משמעות כי אנשים נמנעים מלעשות את זה הרבה פעמים. זה חשוב מאוד מבחינת הארגון, מבחינת לתת משמעות אחרת לדברים שקרו. לאנשים נורא קל לשפוט את עצמם בדיעבד, לשבת בבית הממוזג על הספה ולהגיד איך התנהגתי ככה, למה לא עשיתי אחרת. כשאנחנו מספרים את הסיפור אנחנו מבינים יותר טוב מה עבר עליהם. הדבר השני הוא לעודד חשיפה לדברים שנמנעים מהם, דברים שלא נמנענו מהם לפני הטראומה. אם לפני הטראומה לא הייתי הולכת לאכול חומוס ביפו, אז בסדר, אז לא נורא, לא קרה כלום. אבל אם לפני כן הייתי הולכת, אני רוצה לחזור לשם. הדבר השלישי, כמו שאמרנו, הוא חזרה הדרגתית לשגרה. אין צורך יום אחרי הטראומה לחזור לשבוע עבודה של 50 שעות. אבל בהחלט רצוי שתהיה איזושהי תוכנית עם אופק. לאן אני מכוון? לאן אני רוצה? מה היעד שלי? מה נקודת הסיום שלי? ואם כל אלה לא עוזרים, אני מאוד ממליצה לפנות למומחה בטיפול בטראומה, כזה שמהבוקר עד הערב רק מטפל בזה ויודע איך לגשת לזה. אני אסיים במשפט שאנחנו אומרים לכל האנשים שמגיעים אלינו לטיפול בטראומה. מטראומה אפשר לצמוח. אני לא באה להגיד
שהכל יחזור בדיוק לקדמותו, והאירוע הטראומטי לעולם לא יהיה אירוע ניטרלי, והוא לעולם לא, כמובן לא יהיה אירוע שמח, ובוודאי שיהיו דברים שישתנו. אבל הטראומה הרבה פעמים מספקת לנו הזדמנות להסתכל על עצמנו, לגלות חוסן חדש, לגלות יכולות. הרבה פעמים מרוב הודיה על זה שניצלנו מהאירוע, אנחנו פותחים דף חדש, אנחנו מתחילים במשהו שפחדנו לעשות, ואנחנו רואים את זה כל הזמן. אנחנו מגיעים למקומות שלא היינו מגיעים לולא הטראומה. אז בזאת אני מסיימת, ואני אשמח לענות על שאלות, אם יש כאלה. תודה רבה נטע, שבמקרה קוראים לך שיינפלד, ואכן יש איזושהי שאלה פה, שאולי ענית עליה בסוף ההרצאה שלך. שמואל שואל, האם יש הבדל בין טראומות שונות? כלומר, הוא שואל, האם ניתן גם להחלים מטראומה שהיא, או פוסט-טראומה שהיא תוצאה של אירוע קשה ומזעזע במיוחד, כמו השיבה באוקטובר, ובהבדל מאיזשהו פוסט טראומה אחר, כל טראומה היא טראומה, כמובן שזה גם תלוי באדם עצמו. אני תמיד אומר שבוקס של מתאגרף בזירה, כשהוא ניתן למתאגרף השני, השני קם וממשיך. אם אני הייתי בזירה, אז האף שלי היה נשבר. מה התשובה בבקשה, נטע? התשובה היא שאפשר לטפל בכל סוג של פוסט טראומה. יש כמובן גורמים שמונעים מאיתנו לעשות את הטיפול, אבל הם לא קשורים לטראומה, הם קשורים כבר באמת לאישיות ולכוחות של הבן אדם. אפשר, וגם טיפלנו בטראומות ממלחמות, מאונס, מתאונות דרכים, משבי, אפשר לטפל בכל דבר. הרעיון הוא תמיד אותו רעיון, חשיפה ועיבוד. זה תמיד הרעיון, ובהחלט אפשר לטפל בכל סוג של טראומה, וההוכחה היא שאנשים שטיפלנו בהם מאז השביעי באוקטובר, רוב רובם מצבם הוטב מאוד, והם לא עונים יותר על הקריטריונים, לא של הפרעת דחק אקוטית ולא של הפרעת דחק בתר חבלתית. תודה רבה נטע. אני מוכרח להגיד, בגלל ששמך נטע, הייתה פה שאלה שהיא הערה. ורד שיינפלד, דיברת בצורה רהוטה, נעימה ומאוד מעניינת. אז גם אני מודה לך, ואני רוצה לחזור לפני שאנחנו עוברים לדוקטור ויקטוריה, תודה נטע, לשאלה שנשאלה לגבי ההרצאה הקודמת של דוקטור ג'יזל זנמן גודארד, האם תרופות לפריון ולהשראה של ביוץ יכולות להשרות מחלה אוטואימונית? והתשובה היא כן. ולכן באנשים שהם או נשים שהם בנות סיכון צריך לשקול היטב. זה לא אומר צריך לקחת את הסיכון לעומת התועלת, אבל התשובה לשאלה היא כן. וכאן התענוג שלי לפנות לדוקטור ויקטוריה פורר, שהיא גם רומטולוגית והיא עובדת במרכז הרפואי בתל אביב, שהיא תדבר על מחלות נוספות שמתלוות למחלות רומטיות. ויקטוריה, הבמה שלך, בבקשה. קודם כל, ערב טוב לכולם, לכל המאזינים, ערב טוב לפרופסור שיינפלד ולרם ולכל הצוות של עמותת הענבר, ואני מודה מאוד על ההזמנה היום בערב. אני מודעת ויודעת שאנחנו כולנו נמצאים בתקופה לא פשוטה, והנושא שהתבקשתי לדבר עליו זה מחלות, ואני החלטתי לדבר היום מנקודת מבט אופטימית, ואני אשתדל, גם אם אני אצטט או אציג בפניכם איזה שהם נתונים מדאיגים במידה מסוימת, אבל תמיד אני אתן לכם אור בקצה המנהרה, ולמה בעצם חשוב לדבר, מה פתאום אנחנו עכשיו נשב, יש לנו מספיק מחלה רומטית מסוימת, מדוע אנחנו צריכים לחשוב
על עוד מחלות נוספות. אז אני מצטטת פה אחת הציטוטים המעניינים, שזה מאוד קל להתעלם מהאויבים שלנו, אבל אם אנחנו נכיר בהם, בעצם לנו תהיה עוצמה רבה להמשיך בחיים שלנו בצורה טובה, ולכן ההמלצה הפילוסופית כרגע, לא המלצה רפואית, זה להכיר את אולי חולשות שלנו, את האויבים, אם אנחנו נקרא למחלות, כרגע נתייחס אויבים, ואנחנו מעדיפים להכיר בקיומם ולתת להם מענה מיטבי, וכך להמשיך באופן מיטבי את החיים שלנו. וגם עוד איזשהו ציטוט ככה פילוסופי, מי שיסכים או מי שלא יסכים, you cannot defeat your enemies until you know who they are. ולכן אנחנו כרגע ננסה קצת להכיר לפחות על קצה המזלג במה אנחנו מדברים. אז קודם כל, המחלות הנלוות למחלות רואימטיות, מעבר למחלה רואימטית עצמה, הן אכן משפעות על המצב הכללי שלנו, על מצב הבריאותי ועל איכות החיים. המחלות האלה, מעבר לקיומם, הן עלולות להשפיע על המהלך של המחלה הרואימטית, הרבה פעמים לא לטובה, אלא לשלילה. מה שחשוב לדעת, שבחירת הטיפול והתאמת הטיפול המיטבי למחלות רואימטיות לעתים קרובות ולמעשה בכל המקרים מושפע על ידי תחלואה נוספת במידה והיא קיימת, ולכן כל הרואימטולוגים, אנחנו גם רשת כל פנימאים, ואנחנו תמיד חובה עלינו להכיר את המטופל שלנו על כל בעיותיו, ורק אז להתאים את הטיפול למחלות רואימטיות. ובסופו של דבר, בעצם המסר שלנו, שכשאנחנו מכירים באותן מחלות, אנחנו יכולים להבטיח למטופל ככל הניתן טיפול יעיל, בטיחותי ואופטימלי, המתאים ביותר. רק להגיד שהנושא הזה של תחלואה נלווית, היא בעצם הועלתה למודעות של הבריאות הארגות העולמי, ה-WHO, והיא קיימת כרגע הגדרה, אם אתם תעשו גוגל, זה מעניין לקרוא שיש מושג שנקרא multi-morbidity, ובאופן עקרוני עד כ-25% מהמטופלים, מספר מצבים בריאותיים לא תקינים, כאשר מולטי מורבידיטי מוגדרת כמצב של לפחות שתי תחלואות נלוות ויותר, והמצב הזה של מולטי מורבידיטי הולך ועולה, לפחות יש לנו נתונים מעולם המערבי, וכמובן מהווה אתגר גדול עבור מערכת הבריאות גם בישראל וגם במדינות אחרות. אם אנחנו נסתכל על הסקיצה, על התרשים שנמצא בסוף בתחתית של השקופית, אנחנו נראה שלמצב של תחלואה נלווית הוא מצב מורכב. זה לא רק מחלה אחת פלוס מחלה שנייה, המחלות האלה, המצבים האלה, יודעים לעתים להזין אחד את השני שוב בצורה שלילית. אנחנו צריכים להתחשב בגורמים סביבתיים, ביולוגיים, פסיכולוגיים, תזונתיים, כדי להזין את המצבים האלה, ויש להם השפעה מלטיפוקטוריאלית כמו כל דבר בחיים. אז אם ככה, החשיבות ובעצם ה-take home message העיקרי שלהם, של בעצם השיחה שלי איתכם, זה להכיר את המצבים האלה ולדעת לנהל סיכונים בצורה אופטימלית ביותר ובקרת סיכונים, זה בעצם טוב. ישנו ספר שפורסם יחסית לאחרונה שמדבר, כל הספר למעשה מוקדש לנושא של תחלואה נלווית במחלות רואימטיות, אנחנו לא נעבור על כל הספר, אלא אני רק אתמקד במספר נקודות חשובות. מה שמעניין לדעת שמכל המחלות האלה אני בעיקר כרגע אתייחס לדלקת מפרקים שגרונית, מדוע דווקא למחלה זו, א', זו אחת המחלות השכיחות בקרב מחלות רואימטיות, ולכן ביותה שכיחה יש לנו הכי הרבה נתונים לגבי התחלואה וגם התחלואה הנלווית. למדו עם השנים, שוב מחקרים גדולים בעיקר מארצות הברית, שחולים במחלות רואימטיות בעיקר דלקת מפרקים שגרונים, חולים ביותר מחלות מאשר האוכלוסייה כללית, תואמת גיל ומין, ואני תכף אתן דוגמאות לכך מהמחקרים. מה שמעניין, מה הסיבה לכך? אז א', אחת הסיבות, אחת ההשרות של עצם העובדה שקיימת דלקת כרונית לא מבוקרת, יכולה לגרום לתחלואה נוספת. שנית, המצב של דלקת לא מבוקרת גורם לנזק באיברים מסוימים. שלישית, המטופלים האלה, לעתים קרובות קשה להם לבצע פעילות גופנית, שוב מפאת אותם כאבים, נפיחויות והגבלות אחרות, ואז אורך החיים הסדנטרי, הלא פעיל, הוא כשלעצמו מהווה גורם סיכון לתחלואה נוספת, והגורם רביעי ולא פחות חשוב, זה תופעות לוואי של התרופות. אם כך,
בקרב חולים עם דלקת מפרקים שגרונית, בערך כ-65%, שזה מספר מאוד לא מבוטל ומשמעותי, יש להם מולטיפל מורבידיטי. ישנם נתונים גם על מחלות אחרות, אבל כרגע בשקופית הקרובה אנחנו נתמקד בדלקת מפרקים שגרונית. כאן אתם רואים דוגמה, בעצם רשימה מסוימת של המצבים, אני אמנה את המצבים השכיחים ביותר. אז א', אחד המצבים השכיחים זה אוסטיאופורוזיס, שזה למעשה מצב שמוכר לנו מאוכלוסייה מבוגרת יותר, שזה תהליך טבעי במידה מסוימת של ירידה בצפיפות העצם. חולים עם דלקת מפרקים שגרונית מפתחים את המצב הזה בגילאים צעירים יותר מאשר האוכלוסייה הכללית. לעתים קרובות זה כרוך בכך שהם נוטלים טיפול בפרדניזון או צורה אחרת של קורטיקוסטרואידים שמהווים בהחלט גורם סיכון להתפתחות של אוסטיאופורוזיס, וגם אורח פעיל סדנטרי עם מעט יחסית פעילות בונה עצם. אז זה אחת התופעות השכיחות ביותר. תופעה שנייה זה תסמונת מטבולית שעוד מעט אני אפרט יותר, ומצבים בתחום של גוף נפש כמו דיכאון, כאב כללי, כאב מפושט או תסמונת פיברומיאלגיה. חשוב לציין שדווקא בשקף הזה אולי מסר קצת אופטימי, הרבה פעמים אנחנו חוששים ממחלות אונקולוגיות, מלימפומה בחולים עם דלקת מפרקים שגרונית, אבל אם אנחנו נסתכל על מכלול של התחלואה, דווקא המחלות האלה הן יחסית נדירות ולא שכיחות בקרב החולים האלה. אם אנחנו נתמקד שוב ונשווה, כאן מדובר, אני מצטטת מחקר, חולים עם דלקת מפרקים שגרונית מול אוכלוסייה של 10,000 חולים, אנשים שהם מותאמים גיל ומין, ובדקו מתי התפתחו, באיזה גילאים התפתחו אותם מחלות נוספות, ראו שבמטופלים עם דלקת מפרקים אחרי התאריך של האבחון, את אותם חולים צברו משמעותית יותר מחלות נלוות לאותם בני גילם ואוכלוסייה מותאמת. אותו דבר ניתן להגיד, או בהמשך לאותו השקף, אותו מחקר בדק מהי השפעה של המחלות נלוות על התוצאים של דלקת מפרקים שגרונית, ובאופן לא מפתיע ולהפך, באופן אינטואיטיבי הם יראו את מה שאנחנו היינו מצפים, שישנה ירידה באיכות החיים באנשים שיש להם יותר מחלות נלוות, וכך גם ככל שיש פגיעה בתפקוד פיזי, ככה, כלומר אנשים עם הרבה מחלות נלוות משמעותיות, קשה להם יותר לבצע פעילות גופנית, וזה כמובן שוב משפיע במעגל סגור על התוצאות של המחלה. מה הם גורמי תמותה? אולי לא נעים כל כך לדבר על תמותה, אבל חשוב בכל מקרה לציין ולהכיר מה הם גורמי תמותה המובילים בקרב מטופלים עם דלקת מפרקים שגרונית, ומה הם גורמי סיכון לכך. אז מחלה קרדיו-וסקולרית, מסתבר שזה אחד האויבים הכי גדולים בקרב החולים האלה, וזה קשור גם לתסמונת מטבולית ועישון, גורם שאנחנו בסוגריים, אני אומרת, בהחלט יכולים לשלוט בו, וגם לא רק הגורמים הקלאסיים, אנחנו מתייחסים לאותם גורמים כגורמים קלאסיים למחלה קרדיו-וסקולרית, אלא גם מנגנונים שקשורים לדלקת מפרקים שגרונית, כמו אותה דלקת כרונית, שיש לה השפעה הרסנית לא רק על מפרקים על עצמם ועל רקמות החיבור, אלא גם תהליך של דלקתי כרוני יודע להאיץ את הרשת עורקים, ובסופו של דבר להוביל ליצירות של העורקים הכליליים ואירוע כלילי. ייתכן גם שתרופות, לא ייתכן, אבל גם תרופות מסוימות, אם ישנו שימוש מוגבר ומוגזם, אולי ב-NSAIDs, תרופות נוגדי דלקת וגלוקוקורטיקואידים, גם הם יכולים להעלות את הסיכון לאירוע קרדיו-וסקולרי. מבחינת הממירות, כמו שאמרתי, יחסית המספרים נמוכים, אבל צריך להכיר בהם, וגם כאן אישון משפיע לרעה, וככל הנראה, הבחנת השארת העבודה של הקהילה הרפואית שדלקת כרונית היא גם איננה מטיבה עם הסיכון לפתח מחלות גידוליות בעתיד. כמובן חשוב לדבר על זיהומים, גם פרופסור סלובודין הזכיר את הנושא של זיהומים, אז מחלות כמו סוכרת, מחלת ריאות כרונית מסוג COPD, גיל מבוגר הם בהחלט גורמי סיכון לזיהום, אבל לא רק. במידה וקיימת דלקת מפרקים לא מאוזנת פעילה, זה גם מהווה גורם נוסף למחלות, כמו כן גם תרופות, כמו כן גם טיפול בגלוקוקורטיקואידים ותרופות אימונוסופרסנטיות אחרות, כלומר תרופות שמדכאות את מערכת החיסון. אם נסתכל, דיברתי כרגע עד כה, בעיקר התייחסתי לדלקת מפרקים שגרונית, אבל אם נתייחס למחלות כמו ספונדילוארתרופתיה, שהמחלה המובילה בתחומה זה דלקת חוליות מקשחת או אנקילוזין ספונדיליטיס בלאז, לופוס, סקלרודרמה, גם כאן יש תחלואה לא מבוטלת שגורמת גורמי סיכון מטאבוליים, קרי יתר לחץ דם, מחלת לב כלילית, היפרליפידמיה, סוכרת, אוסטיאופורוזיס, משתנה באחוזים
בין מצב למצב, אבל בהחלט שכיח וחשוב לבדוק ולנטר קיום או לשלול או ליישר קיום של אוסטיאופורוזיס ולהתייחס בהתאם בכל האוכלוסייה. דיכאון מאוד חשוב, המחלות שלנו שרומטיות משפיעות על בריאות הנפש וצריכות לקבל תשומת לב ראויה לכך, ומחלות אחרות. אני בכמה דקות האחרונות אני רוצה להתייחס ולפרט מעט על הנושא של המחלה הקרדיו-וסקולרית, כי מכיוון שהיא מאוד שכיחה וגם יש כמה היפותזות מאוד מעניינות לטעמים. אגב, כאן חשוב מאוד לציין גם מטופלות עם לופוס, שהן ברובן נשים צעירות בגיל הפוריות, גם אצל נשים צעירות עם לופוס, אנחנו נצפית עלייה משמעותית במחלה קרדיו-וסקולרית, אף על פי שלא היינו מצפות באופן כללי למצוא תחלואה בגיל כה צעיר. אז הגורמים הם א', קשורים לגורמים הקלאסיים שאנחנו מכירים היטב, יתר לחץ דם, סוכרת, היפרלפידמיה ועישון. זה מובן ומוכר מאוכלוסייה כללית. אז מה בכל זאת קורה במחלות רומטיות? מסתבר שהפעילות היתרה ועודפת של חלבונים שמתווכים דלקת הנקראים ציטוקינים פרודלקתיים ונוגדנים מסוימים פועלים לא רק ברמה של דלקת כללית, אלא גם ברמה של תאים שמצפים כלי דם, כמו תאי אנדוטל, וגורמים להפרעה בתפקוד של האנדוטל, זה נקרא אנדוטלל דיספנקשן. ישנה גם השפעה על התהליכים חמצוניים שמתרחשים בתאים האלה, ובסיכומו של דבר התוצאה המתקבלת היא לא רצועה, היא העצה משמעותית של תרשת עורקים. ולכן חשוב לשים לכך לב וגם לעשות סקר של האוכלוסייה שנמצאת בסיכון. שוב, אני מדגישה בהקשר הזה, לא רק דלקת מפרקים שגרונית, אלא חולות צעירות עם לופוס, עלולות להיות גם בסיכון למחלה קרדיו-וסקולרית בגילאים צעירים. אז לכן הסקר הוא מאוד חשוב, וכמובן טיפול ומניעה. מבחינת עכשיו, כיצד אנחנו, השאלה הבאה אחרי שהעלינו את המודעות למחלות הקרדיו-וסקולריות, השאלה השנייה, כיצד נמדוד, כיצד נעריך את הסיכון באמת בקרב אותם חולים, ומסתבר שזה אתגר נוסף למערכת הבריאות שעדיין נותר לא פתור. ישנם מספר מאמצים וניסיונות לפתח כלים שימושיים למרפאה יומיומית, להעריך בקלות יחסית, או בפשטות, יותר נכון, המילה המדויקת היא בפשטות, את הסיכון הקרדיו-וסקולרי, ומסתבר שזה לא כל כך פשוט, כמו ש... והסיבה לכך זה המול פקטוריאלית, כלומר היחסי גומלין המאוד מורכבים בין הגורמים. אבל אני מצוטטת כאן מאמר שפורסם על ידי אחד החוקרים המובילים בתחום, דן סולומון מבוסטון בארצות הברית, שעוסק הרבה שנים בנושא, והוא הציע סוג של מחשבון מסוים שמתייחס לגיל, מין של המטופל, נוכחות או היעדר של סוכרת, היפרלפידמיה, יתר לחץ דם, עישון, ובמקרה הזה מדובר בדלקת מפרקים שגרונית, הוא מכליל מדדים של פעילות המחלה, האם למטופל יש מחלה דלקתית פעילה, או להפך המחלה נמצאת בהפוגה, שימוש בפרדניזון וגם משך המחלה, מכיוון שנמצא שחולים הסובלים במחלה שנים רבות נמצאים בסיכון מוגבר יותר למחלה קרדיו-וסקולרית. המחשבון הזה הוא נוח לשימוש, הוא עדיין לא עבר ולידציה באוכלוסיות גדולות, אבל זה אחת הדוגמאות לניסיונות של המדע או רפואה, בעצם להבין לעומק ולהעריך את אותם מטופלים ולדעת את מי אנחנו למעשה מפנים להערכה, כן ולא. ועכשיו מבחינה טיפולית דיברנו על זיהוי הגורמים, דיברנו על הניסיון של לייצר כלים שימושיים להערכת סיכון קרדיו-וסקולרי, ועכשיו נגיע לשאלה מעניינת. אוקיי, אז אם כל הזמן אנחנו אומרים שדלקת גורמת לטרשת, אז בואו ניתן תרופות אנטי-דלקתיות ונבדוק האם הן משפיעות על הנושא הטרשתי. נכון, זה מתבקש וזה אכן נעשה על ידי קבוצות גדולות בארצות הברית. אז אני מצטטת כאן מחקר שפורסם ב-2017 בעיתון, אחד העיתונים החשובים של הרופאה הפנימית, שזה The New England Journal of Medicine, על ידי קבוצה של פול ריטקר, ובמחקר הזה הוא אסף חולים שאינם סובלים ממחלות רומטיות, אך סובלים ממחלה טרשתית, ויש להם בבסיס מדד דלקתי מעט מוגבר, שהוא נקרא High Sensitive CRP, והוא נתן להם טיפול אנטי-דלקתי, טיפול ביולוגי, כמו שהזכיר פרופסור סלובודין, טיפול של... אז הוא נתן לאותם חולים טיפול בקנקינומב, ועקב אחרי התוצאים הקרדיו-וסקולריים. באופן
צפוי ובאופן בעצם מאוד משמח, אותם חולים שקיבלו את הטיפול הביולוגי, הם נצפה שהשיעור של האירועים הקרדיו-וסקולריים, קרי התקף לב, שבץ ואף מוות על רקע קרדיו-וסקולרי, היה נמוך יותר מאשר מטופלים שלא קיבלו זריקות, לא קיבלו אותו טיפול ביולוגי. חשוב לציין שאותם מטופלים שכן קיבלו טיפול ביולוגי, פיתחו תופעות לוואי מוכרות לנו, והן כוללות ירידה בתסיעות בחלק מהמטופלים, מספר קטן של המטופלים פיתח זיהומים קשים ואפילו ספסיס, עד והיה מקרה של מוות. לא היה שום הבדל מבחינת תחלואה במחלות אונקולוגיות בקרב מטופלים שקיבלו ולא קיבלו טיפול, כך שהמחקר הזה אחד המחקרים המובילים אשר תמך בהיפותזה של קשר אדוק בין מצב דלקתי לבין טרשת עורקים. בעקבות ההצלחה... אם כן? אני יכול לבקש ממך, יש שאלה שקשורה למאמר הזה ובכלל להרצאה שלך. מה שירד במאמר הזה, שטיפול ביולוגי מסוים, שלא כולם מכירים מה הטיפול הביולוגי הזה, יכול גם להשפיע ולהאט את התפתחות מחלת הלב, מה שאת קראת קרדיו-וסקולרי. והנה מישהי שואלת, האם טיפול ביולוגי יכול למנוע או להאט התפתחותן של מחלות גופניות נלוות, דוגמת אוסטאופורוזיס? שאלה מצוינת, תודה על השאלה. התרופות הביולוגיות שאנחנו משתמשים בהן במחלות הרואימטיות הן לא פותרות או לא מונות אוסטאופורוזיס, אבל יש פה כוכבית מאוד חשובה, הן משפרות את המשאמורים לפחות, לשפר את המצב של המטופלים ולאפשר למטופלים לעסוק בפעילות גופנית כמו פעילות בונה עצם, ועל ידי כך הם יכולים להפחית את הסיכון לאוסטאופורוזיס, אבל זאת לא, לרוב לא מדובר בהשפעה ישירה. יש לנו היום בארסנל תרופות מצוינות ויעילות לטיפול באוסטאופורוזיס שבהחלט משתלבות וניתן לקחת אותם יחד ובמקביל לטיפולים אנטי-רואימטיים, אבל זה לא השפעה ישירה אלא השפעה מקיפה שאמורה להיות מטיבה בהקשר של אוסטאופורוזיס. אז זה בעצם המסר הכי חשוב שלך בהרצאה, שהתרופות הביולוגיות בנוסף לזה שהן שינו את מהלך המחלה ושיפרו את אורח החיים כפי שאת מסר וכפי שפרופסור סלובודין מסר, הם אמר באופן עקיף, אני כמעט הייתי אומר באופן ישיר, משפיעות, קודם כל שיפור במחלה, אז זה פחות סטרואידים, אז יש פחות תופעות לוואי מסטרואידים, אבל אמרת משהו מאוד יפה, שהן מאחר משפרות את מצבו של החולה, אז הוא יכול לעסוק גם בפעילות גופנית, אפילו שגרתית, ובזה להפחית את האוסטאופורוזיס. אני רוצה מאוד מאוד להודות לך, על ההרצאה שהסבת את תשומת ליבנו, ולצערנו הרבה אנשים מבוגרים, יש הרבה מחלות נלוות, וברוך השם ותודה לאל, שהרופאים הרומטולוגים כולם הם גם רופאים פנימיים, ולכן הם מודעים כשיש גם סוכרת, כשיש לחץ דם גבוה, וגם מחלות לב. לכן אני מודה לך מאוד. תודה רבה. אנחנו נעבור להרצאה, תישארי איתנו, אנחנו עוברים להרצאה האחרונה שלנו, שייתן אותה פרופסור גרפינקל. אני מכיר את פרופסור גרפינקל למעלה מ-45 שנה, עבדתי איתו עוד בימים ההם כשהוא היה רופא פנימי קטן, ולא תיארתי לעצמי שממנו יצמח מומחה בינלאומי לטיפול בריבוי תרופות. כשעסקתי כמנהל מחלקה פנימית בביקורי בוקר, אז תמיד ראינו שכמעט כל חולה בממוצע קיבל 10 תרופות, שבלי להניד אף בתור רופא, יכולתי מיד להגיד ששתי תרופות מתוך ה-10 ודאי אפשר לבטל. ולכן יש לנו את התענוג לשמוע את פרופסור גרפינקל, שהוא באמת מומחה גדול מאוד לנושא שנקרא פולי פרמסי, הרבה בית מרקחת. לכן דורון, הבמה שלך, בבקשה. אוקיי, שומעים אותי? שומעים אותך ורואים שיש לך חולצה יפה. תודה.
אוקיי, תודה. אני לא יכול להחליף את השיקופיות בעצמי, אז בטובכם הועלתם לעזור לי. אז קודם כל אני רוצה לענות באמת לידידי הוותיק, בוא נגיד ידידי ומורי אפילו, פרופסור יהודה שנפלד, וגם לעמותה שהזמינו אותי להרצות. שמי דורון גרפינקל, אני עובד היום כמנהל של מרכז שנקרא מרכז לטיפול תרופתי הולם במבוגרים, מלהב, בשיבה, מרכז שאני פיתחתי ואני עובד בו. אני גם מנהל רפואי של הוספיס של אסותא, של הוספיס בית של אסותא, ושיקופית בבקשה, הלאה בבקשה. אני רוצה לדבר היום על הפסקת תרופות מושכלת, זה תרגום בעברית של המושג שנקרא באנגלית de-prescribing, זאת אומרת הפוך מ-prescribing, שזה רישום, de-prescribing, ואני קורא לזה poly-de-prescribing to treat polypharmacy. הלאה בבקשה. בנוסף אני גם הקמתי ארגון בינלאומי שנקרא IGRIMAP, אני מקווה שרואים פה למטה, International Group for Reducing Inappropriate Medication Use and Polypharmacy, שאנחנו קוראים לו בקיצור IMAP. אנשים מכל העולם מובילים בתחום שגם אני עוסק ואוהב אותו, שאנחנו משלבים כוחות גם במחקר וגם גם בכנסים, כדי לקדם את הנושא של המלחמה בריבוי תרופות. הלאה בבקשה. המלחמה בריבוי תרופות, על ידי IGRIMAP, המטרה שלנו זה להוריד את ההשפעה השלילית, ההשפעות השליליות הבריאותיות והכלכליות שנגרמות כתוצאה מ-inappropriate medication use ו-polypharmacy, ולקדם de-prescribing הגיוני ורציונלי. הלאה. הארגון הבינלאומי הזה כולל היום יותר מ-140 מומחים מכל העולם, רופאים, רוקחים ובמקצועות בריאות אחרים, מ-32 מדינות. נקסט. דבר ראשון שהייתי רוצה להעביר לתודעת הציבור, הרופאים והציבור, זה שאימאפ, inappropriate medication use ופוליפרמסי, זה בעצם מגפה. צריך להתייחס לזה כמגפה. בבקשה. במאה ה-21 אנחנו ניצבים לפני המגפה הראשונה בהיסטוריה שהיא לא מאצבע אלוהים, אלא נגרמה מאצבע הרופאים או המומחים, שבעקבות נעלי טיפול מתאים אותם, גורמים לריבוי תרופות בסופו של דבר, וזה המגפה היאטרוגנית הראשונה. יאטרוגנית כוונה מחלות שנגרמו על ידי הרופא או על ידי תרופה. הלאה. המודעות לנושא הזה עולה בכל העולם, ואפשר, והיא מוצגת או מובאת החוצה על ידי המספר ההולך וגובר של פרסומים, של הכנסה של המושג de-prescribing, שזה מושג של אולי 10 שנים פלוס מינוס, וגם ליצירה של הארגון הבינלאומי שלנו, ומספר הסימפוזיונים וההרצאות שאנחנו נותנים בכנסים בינלאומיים. זאת אומרת, המודעות לנושא עולה בקרב רופאים, ויש הרצאות שזה גם עולה בקרב הקהל הרחב, בעיקר בקנדה דרך אגב, כפי שאני מקווה שיהיה גם בישראל. הלאה בבקשה. אני פה מדבר על בן אדם שנקרא מיסטר ג'רי, לצורך העניין, מקרה אמיתי, גבר בן 91 עם תחלואה נרחבת, הזכירו קודם, קומורבידיטי, הרבה מחלות, ושיטיון מתקדם, זה נקרא היום כיהיון, זאת אומרת דימנציה מתקדמת, עם מצב תפקודי של תשוש, הוא נזקק להליכון, והוא נמצא בבית אבות מסוים, והבת היחידה שלו מתקשרת אליי מודאגת, היא אומרת לי, אני חושבת שאבא שלי מקבל יותר מדי תרופות. היא כמובן השתמשה בביטוי פחות נחמד, והיא אמרה, אני חושבת שמסממים את אבא שלי. אני אמרתי לה שלא נראה לי שאיזשהו רופא רוצה לסמם מישהו סתם, אבל ביקשתי כרגיל, כפי שאני מבקש בכל מטופל שלי,
תשלחי לי בבקשה רשימה של ההבחנות ורשימה של התרופות. והנה רשימת התרופות שהיא שולחת לי. אם תסתכלו פה למעלה, זה באנגלית, אני אסביר דבר דבר. אספירין ופלאביקס זה שתי תרופות שהרופאים יודעים, תרופות שהן נוגדות קרישה, שכבר הזכירו את הנושא הזה קודם. התרופות הבאות, שש התרופות הבאות, ניתנו על ידי מומחים שונים. מונונית זה תרופה כמו ניטרוגליצריד שניתנת על ידי קרדיולוג. דוקסאזוצין בדרך כלל ניתנת על ידי אורולוג לפרוסטטה. ושאר התרופות על ידי רופא המשפחה. פוסיד זה תרופה לאי ספיקת לב שגורמת להשתנה רצויה. אבל מה שמשותף לכל התרופות האלה שכתופעה נוספת, כולם מורידות לחץ דם. זאת אומרת, יש לנו פה שש תרופות שמורידות לחץ דם, כאשר כל מומחה נותן את זה מצידו, ולא בדיוק אומר למטופל, אם הם נותנים את זה לפרוסטטה, לא תמיד אומרים למטופל, תדע, התרופה הזאת גם מורידה את הלחץ דם, אלא זה יעזור לך לאיכות החיים של הפרוסטטה. ואני שואל במקרים כאלה, באמת, טאורולוגים, יפה, זה עוזר לאיכות החיים של הפרוסטטה, מה זה עושה לאיכות החיים הכללית של החולה? הלאה, בבקשה. עכשיו השאלה היא יותר לרופאים, סליחה, אפשר לחזור? האם מדובר פה בפוליפרמסי? האם זה ריבוי תרופות? השאלה היא בדרך כלל לרופאים, ואומרים כל מיני מספרים. עד לפני פחות מעשור, גם במשרד הבריאות ובבדיקות של מבקר המדינה, לקחו שבע תרופות ומעלה כמדד, כקאט אוף של עודף תרופות. היום הוויכוח הוא בין חמש תרופות לשלוש תרופות. והיום מקובל שמעל חמש תרופות כבר נחשב פוליפרמסי, כי יש הרבה מחקרים, בייחוד מאוסטרליה, מבוצה של חוקרים שהם גם כן כמובן באיגוד הבינלאומי שהקמתי, שהם מצאו שמעל חמש תרופות, ולא משנה איזה תרופות, מתחילות להיות באופן ברור תופעות לוואי, שונות ומגוונות, כולל נפילות, שזה דבר אולי הכי גרוע לאנשים מבוגרים. הלאה בבקשה. הלאה בבקשה. עוד? טוב, אלה התרופות שאמרתי. שכחתי, כנראה שאני מזדקן. החולה הזה קיבל גם סימבסטטין, זה תרופה להורדת קולסטרול, סליחה, לעצור פה, וגם היה לו סוכרת קלה, הוא קיבל עוד שתי תרופות לסוכרת. סליחה, הוא קיבל גם אומפרזול, שזה כמו לוסק, תרופה שנותנים בדרך כלל מיועדת רק לאולפוס, אבל נותנים אותה, התרחבו ההנחיות, נותנים אותה גם לצרבת, ואני אומר לפעמים וכותב, אני מקווה שאנחנו הרופאים לא נתנו אותה כדי למנוע בעיות על הקיבה מתרופות אחרות שאנחנו נותנים, כי בעיקרו זה לא יכול למנוע בעיות או דימומים בקיבה באופן מוחלט. לא רק זה, פעם זה מהתרופה של הבנזודיאזפינים, כדורי שינה והרגעה, לא ריבן, זה לא ריבן, כמו ווליום או ובן, תרופות שהתופעת לוואי העיקרית שלהן ומסוכנת בייחוד במבוגרים זה נפילות, ושימו לב פה, פרוקסטין או סרוקסט, זה תרופה שניתנה על ידי פסיכיאטר. אז מי נתן את התרופה הזאת? כנראה נתן פסיכיאטר לפני 20 או 30 שנה כשהבן אדם היה בדיכאון, ואף אחד לא הפסיק. למה אף אחד לא הפסיק? אם נתן את זה הפסיכיאטר, רופא המשפחה יגיד, מה, אני אפסיק אם פסיכיאטר נתן, והחולה והמשפחה לא יאפשרו לו, יגידו, אתה לא מומחה, אל תפסיק תרופה, אפילו אם הוא רוצה להפסיק. ממנטין זה תרופה לזיכרון, לכאורה מעכבת ירידה בזיכרון, כאשר במצב של דימנציה מתקדמת, אפילו חברות התרופות לא מתיימרות שהיא עוזרת, אבל בואו נראה את הרשימה הכוללת, בבקשה הלאה. עוד? טוב, זה הרשימה הכוללת שלו, ואני רוצה עכשיו לשאול את הקהל המכובל, בלי להיות רופאים, נניח שאנחנו לוקחים את הספורטאי הכי גדול במדינת ישראל, רץ מרתון שמתאמן בחדר כושר בין 25, ונשפוך עליו את 15-17 התרופות האלה, האם הוא יצא נורמלי? אז איך אנחנו עושים את זה לאיש בין 91, כאילו כאחר יד? הלאה בבקשה, השם המלא של האיש הזה, שלא רציתי לגלות מסיבות אתיות, שם משפחה שלו זה אטריק, והשם המלא שלו, סליחה חזרה אם אפשר, השם המלא שלו זה ג'רי אטרי, כי הוא מבטא הרבה חולים ג'ריאטרים שאני רואה, ותאמינו לי, הוא לא עשיין, אני רואה אנשים שלוקחים יותר תרופות. מה המטרה שלנו כרופאים? קודם כל להרגיע את החולה והמשפחה, וזה מה שעשיתי לאותה בת של החולה,
ואמרתי לה בטלפון בחצי הומור, לאבא שלך יש לו גנים מצוינים אם הוא מצליח לשרוד את כל התרופות האלה. ואיך אומרים, בכל הומור, בכל בדיחה יש אמת. הלאה בבקשה. אבל השאלה היא, איך הגענו למצב הזה של ריבוי תרופות חולני? אז בואו נחזור אחורה לתקופת התנ״ך, את רצה קצת מהר אבל לא נורא, ואני שואל פה מתי ואיך התחילה הרפואה. בואו נתחיל מבראשית, אחרי בריאות העולם כתוב, ויפל אדוני אלוהים תרדמה לאדם, ואישן, הסיפור הידוע, לקח מהצלע של הבן אדם ובנה את האישה, והביא אותה לאדם. עכשיו שימו לב, לא מדובר פה במחלה, לא כתוב האדם היה חולה, כאב לו, אבל אלוהים שהוא המטפל האולטימטיבי, הוא זיהה סימני מצוקה באדם, בנוסח לא טוב היות האדם לבדו. הלאה בבקשה, זאת אומרת, האלוהים צפה שתהיה פה איזושהי בעיה חברתית לאדם עם השנים, ויש לנו פה טיפול בבעיה נפשית חברתית הצפויה בעתיד, הלאה, אם אתם רוצים למעשה תחילת הרפואה המונעת, Preventive Medicine. נקסט, בבקשה. שימו לב, אנחנו מדברים על מניעה, אבל הפתרון האלוהי פולשני, אינבזיבי, מה זה פולשני? ממש, ניתוח, פותחים, לוקחים עבר מהבן אדם, אם מישהו היה בא לוועדת אלסינקי ואומר, תראו, יש לי רעיון פנטסטי לעזור לאנשים עוד 20 שנה, אני רק רוצה להוציא עבר מהגוף, הרי היו זורקים אותו מכל המדרגות, ובצדק. אבל אלוהים זה אלוהים, הלאה בבקשה. הלאה, אבל שימו לב, זה ברמה טכנולוגית שעדיין לא הושגה ב-2023. מצד אחד יש לנו פה הנדסה גנטית במיטבה, נעשה אדם בצלמנו, בדמותנו, בנה את זה, עשה את זה, ובאמת ההצלחה הייתה מלאה, הוא הצליח לבנות את האישה. מצד שני, תופעות לוואי, כלום. לא, היה פה אדמה וניתוח בלי שום תופעות לוואי. לא כתוב, האדם התעורר, והוא כאב לו, והוא דימם, והיה לו בעיות, ממש לא. הלאה, בבקשה. אנחנו מעריכים הצלחה של כל טיפול על ידי היחס בין מידת היעילות לעומת הסיכון או הנזק. בואו ננסה לראות במדדים של יומנו מה רמת ההצלחה של הטיפול הזה האלוהי. בבקשה. אז שימו לב, מצד אחד תועלת מקסימלית, יעילות ההתערבות היא אופטימלית. 100% הצלחה, הוא רצה לייצר אישה וייצר את האישה. מה לגבי הצד למטה, הצד של הנזק והתופעות לוואי? אמרתי, שום תופעות לוואי, לפחות קצרות טווח, וכיוון שבטוח יש הרבה נשים בקהל, אני לא אעז אפילו להעלות חשד לאיזה תופעות לוואי ארוכות טווח שהיצור היפהפה הזה גרם לנו. אבל ניתן להגיד שההתערבות הזאת, לעומת ההתערבות של האלוהים, לא הייתה במיטבה, והשאלה היא נקסט, השאלה היא, הלאה בבקשה, זה מטרה שקשה להשיג למרפא האנושי, אין לנו כמעט התערבות או תרופה שהיא 100% יעילות ואפס תופעות לוואי, הלאה. מה הייתה ההתערבות הראשונה, השאלה הבאה, בגוף האדם, שהיא לא בידי האלוהים? מה זה היה, תרופה, תוסף מזון, over the counter? אז אני שומע אתכם צועקים, התפוח, התפוח, כן ולא, זה נכון, אבל לא קראו לזה התפוח, הלאה בבקשה. פרי עץ הדעת, למרות שאלוהים הרשה להם, תיקחו כל מה שאתם רוצים בסופר פארם הנהדר הזה שנקרא גן עדן, תאכלו כל פרי שאתם רוצים, חוץ מפרי אחד, מעץ הדעת לא, כי ביום שתאכלו ממנו תמותו, זאת אומרת תכשיר ממית, תכשיר לטלי. הלאה, מי היה היועץ הרפואי? הנחש היה ערום את כל חיות השדה, הלאה. ובאמת מאז הנחש נחשב כסמל הרפואה גם במיתולוגיה היוונית, הלאה, וגם בתרבות הישראלית, זה המטה של משה רבנו, של אהרון אחיו, וגם סמל של חיל הרפואה. בואו נראה מה היה היחס תועלת לנזק של ההתערבות של הנחש, של הנחש או השטן. שימו לב, הנזק, קודם כל מאז יש מוות, מאז יש תחלואה וסבל, ואנחנו ברפואה מנסים לשפר את היחס הזה קצת על ידי הדעת, זאת אומרת אנחנו לומדים יותר ויותר ומשתבלים לשפר את זה, אבל לא לגמרי בהצלחה, והשאלה היא, האם זה באמת משתפר עם השנים? הלאה בבקשה. טוב, תסתכלו בוודאי בבקשה למעלה. תוחלת החיים הממוצעת הולכת ועולה בצורה
תלולה בצורה אקספוננציאלית, כאשר במאה ה-20 תוחלת החיים הממוצעת עלתה ב-3,000%, מ-48 ל-78. אבל כתוצאה מהעלייה בתוחלת החיים יש לנו גם יותר מחלות שנקראות age-related, מחלות שתלויות בגיל, מחלות כרוניות, ואני קורא לזה, זה הצד הרע של ההזדקנות, כי הזדקנות יכולה להיות דבר נפלא, אם לא היינו סובלים מה-age-related diseases. מה המחלות האלה? הלאה בבקשה. אז לפי סדר ABC, אתרוסקלרוזיס שהוזכרה פה, מחלות לב והתקף לב, אי ספיקת לב, אירוע מוחי, בעיות בכלי דם של הרגליים, בעיות בכלי דם של הכליות, סרטן, הזכירו, רוב סוגי הסרטן, שני שליש מהסרטן זה מעל גיל 67, דימנציה או אלצהיימר רק בסקינים, אין את זה בצעירים בדרך כלל, דיכאון, הלאה, עוד דברים שהוזכרו, פגיעה במנגנון החיסון וזיהומים, אוסטאופורוזיס, אוסטוארטרוזיס, נפילות, וכן הלאה, סוכרת, פרקינסון, מחלות עיניים שונות, כל אלו מחלות שככל שעולה הגיל יש לנו יותר סיכוי לקבל אחת מהמחלות האלה, אבל יותר גרוע, ככל שעולה הגיל יש לנו סיכוי לקבל שילוב של התחלואים האלה, קומורבידיטי, הולכת ועולה ככל שעולה הגיל, זאת אומרת, ככל שעולה הגיל יותר תחלואה, יותר מוגבלות ויותר סבל, כאשר בד בבד יש יותר סבל ממוגבלות, הולכים ליותר רופאים, ובמקביל יש לנו עלייה במספר התרופות, מה שנקרא polypharmacy ו-inappropriate medication use. לכן התופעה הזאת הולכת ועונה עם השנים. הלאה בבקשה. כאן גרפים אמיתיים, אתם רואים בשנת 1995, מספר התרופות שלוקחים אנשים, זה תרופה אחת, שתיים והלאה, שימו לב, בצבעים החמים שמתחילים, עברות זה 10 תרופות, האדום זה כבר 15 תרופות, הלאה בבקשה. זה המצב כבר 15 שנה אחרי זה. שימו לב לעלייה עצומה במספר האנשים שלוקחים מעל 10 תרופות, הלאה. אתם יכולים לראות את הכמות, לראות את זה בעיניים, איזה עומס של טיפול תרופתי יש לנו כאן, הלאה בבקשה. לפני דור ויותר ניסיתי להכניס מושג בכנס של ארגון בינלאומי לגריאטריה וגרונטולוגיה, קראתי לזה ג'ריאטריק בום קטסטרופי, כאשר בפרפרזה על הבייבי בום, אבל לעומת הבייבי בום שאמר עלייה במספר הילדים שנולדו כתוצאה מהחיילים שחזרו אחרי מלחמת העולם השנייה לארצות הברית, כשאני מדבר על ג'ריאטריק בום קטסטרופי, הכוונה היא לא המספר של הסקנים, אלא מספר הבעיות התלויות בגיל שהראיתי לכם אותם, אבל לא רק ברמה הרפואית, מספר המצטבר בצורה אקספוננציאלית, בצורה טור גיאומטרי של בעיות ברמה הרפואית, הסיעודית, הכלכלית והחברתית, והמספר הזה הולך ועולה אקספוננציאלית. אין לי זמן לשאול שאלות הקהל, אבל הייתי רוצה לשאול בכל אופן, תראי רק את הכותרת של השיקופית הבאה בבקשה. מה קורה? אוקיי, הציעו לי לקרוא לזה לא ג'ריאטריק בום קטסטרופי, אלא ברדן, הנטל של הג'ריאטריק בום, כי אמרו לי שקטסטרופי מזכיר ליהודים שואה, וזה יותר מדי מפחיד, ואמרתי כן, אני רוצה להפחיד, זה מטרתי לצלצל בפעמונים. אבל בוא נגיד ג'ריאטריק בום ברדן, הנטל של התחלואה ושל הבום הגריאטרי. הלאה, רק את הכותרת בבקשה. עכשיו, מה שקורה באופן פרדוקסלי, ככל שהרפואה טובה יותר, ככל שאנחנו חיים במדינה עם רפואה יותר טובה יותר, עם טכנולוגיות טובות יותר, השיפור בטכנולוגיות רפואיות דווקא מוסיף שמן למדורה של הג'ריאטריק בום, לנטל של הג'ריאטריק בום, וזה למה, הלאה בבקשה, יש לנו טיפול יעיל יותר במחלות אקוטיות. היום אנשים לא מתים מדלקת ריאות בגיל 40, כמו שהיה קורה לפני 150 שנה כשלא היה אנטיביוטיקה, ולא מתים מהתקף לב בגיל 50 כי יש צנתורים ומעקפים וכן הלאה, וכתוצאה מכך אותם אנשים שהיו מתים לפני 100 שנה או 50 שנה במחלות חדות, מחלות אקוטיות, כמו דלקת ריאות והתקף לב, לא מתים מיד, אלא על הבקשה, ממשיכים לחיות תקופה ממושכת יותר, ולכן יש להם יותר הזדמנות לקבל את המחלות הכרוניות המקבילות, שהן למעשה חסוכות מרפא. יש עלייה
מהירה בתת אוכלוסיות של אנשים שהם מאוד זקנים, עם קומורבידיטי, ריבוי תחלואה, פריילטי, שזה תשישות ומוגבלות, דימנציה, ולימיטד לייף אקספקטנסי, זאת אומרת תוחלת חיים קצרה. ולכל אלה, אני והאיגוד הבינלאומי שלנו, הצענו לקרוא באקרונים, לאחד אותם בשם אחד, VOCO, ווקוד פלקס, מאוד זקנים עם קומורבידיטי, דימנציה, פריילטי ולימיטד לייף אקספקטנסי. הלאה בבקשה. השאלה, האם יש לנו כיפוי וריפוי ונעלי טיפול למחלות האלה? זה השיקופית שאפשר לקרוא לה take home message, שיקופית שכדאי לזכור, כמובן סכמטית. איך הייתה נראית איכות החיים והבריאות במאות הקודמות? זה היה נראה ככה, בריא, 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 תריב בבקשה על החץ הזה, ואז פתאום, בנקודה מסוימת, מחלה קשה עם תוחלת חיים גרועה עד למוות, וזה היו לו תעלויות שלו. מה שקרה, ההתקדמות האדירה במאה ה-20, תוצאה של שיפור, רגע, סליחה, תרצה לי, שיפול ברפואה המונעת וברפואה הקורטיבית, גרמה לכך שרוב האנשים היום חיים באיכות חיים טובה יותר עוד 30 שנה. אבל מה שאנחנו לא שמים לב, וחבל שעשית את זה מהר, זה שהחלק האחרון של החיים כבר לא נראה ככה, תקופה קצרה של תוחלת חיים קצרה עם מחלה קשה, אלא ככל שאנחנו מתקדמים בלוח השנה, התקופה האחרונה לחיים שבה אנחנו לא, כבר לא בבריאות שלמה, אלא עם מוגבלות וסבל ותחלואה קשה, הולכת ומתארכת. וזה כמובן יש לו תעלויות העצומות שלו. זה השינוי הגדול שלא שמו לב אליו, להבדל הזה בין התקופה הטובה בחיינו לתקופה שהיא בעצם bad quality of life. כאשר אפילו המוות כבר לא נהיה משהו נקודתי, אלא בהרבה מחלות יותר כמו גסיסה, שאנשים שוכבים הרבה עם מוגבלות ועם סבל עד למוות, שהמוות הוא כמו גאולה בשבילהם. הלאה בבקשה. אבל בואו נחזור ונדבר על טיפול תרופתי בלתי הולם ופוליפרמסי. אני שואל פה, מה הסיבה העיקרית לסיכון הגובר בפוליפרמסי באנשים זקנים? הלאה. והתשובה נקראת knowledge gap. gap זה פער, זה בור. חוסר ידע או היעדר ידע. הלאה, בבקשה. פה אני מביא מאמר מסוים שהוא נכון גם היום, ואומר שיש, אין ייצוג מספיק של אנשים זקנים במחקרים קליניים. שעושים מחקרים על תרופות, בדרך כלל המתנדבים הם לא, הם לרוב אנשים צעירים ובריאים יחסית, ואין במבחנים האלה אנשים מבוגרים, בוודאי לא מעל 75 שנה, ולכן זה גרם לכך שיש לנו חוסר ידע לגבי המינון והצורך של והאפקטים של התרופות בגיל המבוגר. זאת אומרת, אותן תרופות שהוכחנו שהן טובות בגיל 40, 50, 60 למעשה, אין לנו הוכחה שאותו יחס שהראיתי קודם של התועלת לעומת הנזק הוא באמת יחס חיובי. הלאה. אפילו שעשו מחקרים באנשים זקנים, הם לא מייצגים את כלל האוכלוסייה. הלאה. ידידתנו ביאטריס גולום ב-University of California, סן דיאגו, שהיא גם כמובן חברה באיגוד הבינלאומי שלי, אומרת וכותבת על הבקשה במאמר בבריטיש מדיקל ג'ורנל, שמחקרים קליניים מוציאים, שוללים ולא מכניסים כמעט לגמרי אנשים זקנים, כאלה שיש להם קומורבידיטי, ריבוי תרופות, כאלה שהם תשושים או סיעודיים, וכאלה עם תוחלת חיים קצרה. הלאה. למעשה, אותה תת אוכלוסיות שאני התייחסתי להם וקראנו להם ווקוד פלקס. זאת אומרת, באלו אין לנו מחקרים ואין לנו שום ידע לגבי מה כל התרופות שאנחנו אוהבים ונותנים לאנשים בכל הגילאים, האם הם באמת תועלת לעומת נזק חיובית גם באנשים האלה. הלאה. איזושהי אמירה של אחד מהמומחים שלנו בחול, באוסטרליה, רגע, הוא אמר, צריך לשאול מה מטרת העל של כל מומחה, מה מטרת העל של הקרדיולוג, של הנוירולוג, כל מומחה בתחום שלו, והתשובה היא, המטרה העיקרית של כל מומחה זה, שהחולה לא ימות מהמחלה שלי.
קרדיולוג אומר, אני אתן את הטיפול הכי יעיל במה שלפי הספר קרדיולוגיה, זה שהתרופה שלי שאני נותן לנוצאי לב היא פוגעת בכליות, אוקיי, זה כבר בעיה של המומחה כליות וכן הלאה. אמרתי, זה אני אומר בתחום ההומור, וזה לא אני המצאתי את האמירה, אבל בכל הומור יש קצת אמת, ויש בזה משהו. הלאה, בבקשה. ובעצם נוצר איזשהו מעגל קסמים שמתחיל ברופא המשפחה או ברופא במחלקה הסיעודית. רופא המשפחה בדרך כלל לא משנה תרופות. גם אמרתי, הרבה פעמים מפחד ולא מעיז, ויש רופא משפחה נהדרים. הוא לא יעיז כי החולה והמשפחה יגידו לו, מה פתאום, זה נתן הפרופסור לקרדיולוגיה בבית חולים, מה אתה מפסיק, אתה מעיז להפסיק תרופות שלו? והוא הולך למומחה אחד, מקבל תרופות, מומחה שני, הלאה בבקשה. ואז הוא מגיע למגדל השן, בית חולים, והשאלה שלי, האם בבית חולים במחלקות פנימיות, ופרופסור יהודה שנפלד יודע את זה כמוני, האם יושבים בצורה מסודרת וחושבים ומפסיקים תרופות במחלקות פנימיות בבית חולים, והתשובה היא לפי מחקרים, שהחולים עוזבים את הבית חולים עם עוד שתי תרופות בממוצע. ואז הלאה בבקשה, חוזרים לקהילה עוד מומחה ועוד מומחה, האם רופא המשפחה יעז להפסיק תרופות שהתחילו בבית חולים? מה פתאום? החולה לא ייתן לו, מה זה? זה הרופאים הגאונים, לא בצחוק, בבית חולים הפסיקו את התרופה, אתה לא יכול, התחילו את התרופה, אי אפשר להפסיק. ואז קורה התופעה הזאת שמצטברות תרופות, ויש inappropriate medication use, וריבוי תרופות. אתה באמת מאוד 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 מרשים אותנו בתופעה. האם אתה יכול בשניים שלושה משפטים לענות גם לשאלה שהייתה פה, איך אנחנו מתגברים על זה? שאל מישהו אותך שמתלהב מזה, הוא אומר, אני מקבל 9 תרופות, ועוד אני אקבל תרופות נוספות לדלק את המפרקים. מה אני יכול לעשות? אם אתה יכול בשניים שלושה משפטים להגיד לנו בבקשה? אני אגיד את זה אפילו בשניים שלושה ויותר, אבל כדי להגיע לפתרונות צריך קודם כל להציג את עוצמת הבעיה, ואני כבר מגיע לפתרונות שאני מציע לפחות, או אחרים. פה מתחיל מעגל קסמים נוראי נוסף, שימו לב, יש ריבוי תרופות, ואז מה שקורה, על הבקשה, נוצר מעגל קסמים חדש, כל תרופה, אין תרופה שאין לה תופעת לוואי, תסתכלו בעלון של התרופות, כמעט כל תרופה יכול להיות לה בחילה, חוסר תיאבון, אולי ירידה במשקל, ואז הבן אדם הזקן בא לרופא משפחה, ואומר, יש לי בחילה וירידה במשקל, ורופא המשפחה אומר, אוי ואבוי, אולי זה סרטן, בוא נראה שזה לא סרטן, הלאה בבקשה, ואז מתחיל מה שנקרא over-diagnosis, הבחנת יתר, ושולחים את החולה, גסטרוסקופיה, קולונוסקופיה, MRI-וסקופיה, וכל הסקופיות וכל הבדיקות, כאשר למעשה כל הבעיה הייתה נפטרת, כל התסמינים היו יכולים להיעלם אם היו מפסיקים תרופה 2 או יותר. הלאה בבקשה. מה שלוקח לי הכי הרבה זמן, פרופסור שנפלד, זה להגיד הלאה בבקשה. שאלה שהצגתי באחד מהכנסים למדיניות בריאות זה מי אחראי ללחוץ על הברקסים? וכמובן הבעיה היא מורכבת וגם גורמי בריאות מערכתיים חייבים לתת את התשובות, אבל הגורמים הראשונים, האנשים שידם על ההדק, זאת אומרת מי שרושם את התרופות זה הרופאים, וזה חייב להתחיל משינוי בתפיסות של הרופאים. הלאה בבקשה. פרופסור גלפינגר, אנחנו מדברים עכשיו עם החולים שהולכים ומתמעטים בגלל השעה המאוחרת. מי אתה חושב, מה צריך לעשות האדם או קרוב המשפחה שרואה שיש 10-12 וכפי שציינת גם 15 תרופות, מה הצעה שיש לך? אבל אם אתה יכול באמת בשני משפטים, אני עודה ואפילו אוקיר אותך. אוקיי, אז לזה אני כבר אעבור לשיקופיות הבאות שמראות את זה, אני רק מסכם את הדבר הזה, הלאה בבקשה, תני לי בבקשה את הסיום שיקופי. שימו לב, מה שקורה, יש לנו נעלי טיפול בגילאים האלה, כמו שאמרתי, גיל 40, 50, 60, הלאה בבקשה, כאן אין לנו נעלי טיפול, הלאה, מה אנחנו עושים ברפואה, כיוון שאנחנו עם שעוסק ברפואה דפנסיבי, מתגוננת, אין לנו נעלי טיפול, אז אנחנו לוקחים את נעלי הטיפול שמצאנו שהם טובים בגיל 40 חודשים, ונותנים את אותם תרופות גם בגיל הזקן, למרות ש...
בגיל הזה לרוב התועלת לעומת נזק היא לא קיימת אלא מתהפכת והנזק מעל התועלת. וכדי לענות לפרופסור שנפלד אני אתקדם הלאה בשיקופיות, אני לא יכול לעשות את זה לבד, אבל זה אמר מרק טוויין, יש שלושה סוגים של שקרים. שקרים, דם לייס וסטטיסטיקה. וזה נכון בייחוד לאנשים בגיל המבוגר, בגיל הזקן, שאי אפשר להשתמש לגביהם בסטטיסטיקות של אוכלוסיות נרחבות, והנה תשובה ראשונה לשאלתך, צריך לשבת ולדבר החולה מול רצוי מול רופא משפחה טוב או מול גריאטר טוב, ולדבר על תרופה תרופה, מחלה מחלה, לשאול את השאלה האם אותה תרופה שהיא נהדרת אולי בגיל 40-50, האם בגילך ובמצבך התפקודי, הקוגניטיבי, הנפשי, האם באמת התועלת מעל לנזק, להסביר את זה לחולה ואז להחליט ביחד האם מנסים להפסיק או לא, ומה יכול להיות הסיכון. הלאה בבקשה, אני ארוץ לפתרונות. דוקטור גרפי, פרופסור גרפי, לא, אנחנו לא נרוץ יותר לשקופיות, בבקשה. אוקיי. אני מוכרח להגיד שההרצאה שלך מאוד מרשימה, ותיארת את התופעה. אני לא כל כך רואה את החולה האינדיבידואלי יושב מול הרופא שלו, שגם כך הוא מקדיש לו לצערנו הרב זמן מוקצר, וגם אומר לו ושואל אותו, תגיד מה אני צריך לעשות, האם כל תרופה היא חיונית או אפשר להפסיק אותה? אוקיי. אני חושב שמה שעשית פה באמת, זה, ומה שאתה עושה בכלל גם פה וגם בעולם, זה כל צעקה על התופעה שהיא מזיקה, יש התופעות לוואי בחיים שלנו, ונצטרך למצוא פתרונות שגם החולים יוכלו באמת, או בני המשפחה, לשאול את הרופא לגבי התרופות הנכונות. אני רוצה לסכם את כל הערב שלנו, אם אפשר. ברשותך, אם תרשה לי לתת תשובה לשאלה שלך, אבל לזה חייבים, אני לא יכול להעביר את השיקופיות. תעברי לנושא של המחקרים שלי, אני אעצור אותך, איפה שזה יהיה. אתה יכול לעשות זה בלי שקופים. בלי שקופים, אוקיי. עוד כי אנחנו... אז התגובה היא, באמת צריך למצוא, זה לוקח זמן, אני יכול להגיד איך אני עושה את זה. אני יושב עם כל חולה ומשפחה, לפחות שעה וחצי, שעתיים, ומסביר ודן על כל תרופה ותרופה בעד ונגד, לא סטטיסטי, אלא מה נכון במצבו, במצב בריאותו ובמצב מוגבלותו, מצבו הנפשי והקוגניטיבי. ובמחקר שעשיתי לגבי אנשים בגיל 80 פלוס, שהורדתי להם בממוצע 6-7 תרופות, תרופות כמו הורדת קולסטרול, תרופות ללחץ דם, לסוכרת, כמובן לכדורי שינה, אני הוכחתי במחקר ארוך, שלאחר 3 שנים, יש לי שיקופית, אבל אתה לא רוצה שיקופית. לאחר 3 שנים, אותם אנשים שהסכימו להוריד את התרופות, 6-7 תרופות בממוצע, מצבם מבחינת תפקוד גופני, מבחינת תפקוד נפשי ומבחינת תפקוד שכלי, היה טוב משמעותית, סטטיסטית, יותר מאותם אנשים שלא הפסיקו את התרופות. עכשיו, בתשובה לשאלתך, זה לוקח זמן, אני לא יכול להמליץ על עצמי להגיד, בואו אליי, אני אעשה לכם את זה, אבל זה בעצם מה שאני עושה כבר הרבה שנים, וגם בבית חולים שיבא, במקום שבו פתחתי את המרכז הזה, זה צורך באמת הרבה זמן, ואני אומר תמיד, יש לנו רופאי משפחה נהדרים, אבל אני מרחם עליהם, כי לרופא משפחה יש 5-6 דקות, אם הוא יתחיל לדבר עם חולה מבוגר על כל תרופה, ידפקו לו בדלק, דוקטור, איזה רופא אתה 6 דקות עברו? אבל זה מה שאני יכול להגיד. יופי, אז קודם כל אני נורא מודה לך, רק להתקדם לשיקופית האחרונה או לפני האחרונה וזהו. אני מודה לך מאוד על ההרצאה המקיפה הזאת. התחלנו את הערב בדבריו של רמי בלס על המצב הקשה שלנו, ועשינו איזושהי אנלוגיה בין הפוסט הטראומה של הקורונה, שלאחר מכן דיברנו גם על פוסט הטראומה שלצערנו חווינו בצורה איומה בשבעה לאוקטובר. לגבי הקורונה, התסמונת שנקראת פוסט קורונה, כנראה היא תסמונת אוטואימונית, והומלץ על פעילות גופנית מתונה, הדרגתית, רצוי במים,
וגם היה הסבר לזה שהפעילות הזאת משפרת את מצב החיסון בגוף, כלומר מסייעת לשוטרים הטובים שהם ירודים או פוחתים במחלות אוטואימוניים. ואז בא פרופסור סלובודין ודיבר על תרופות הביולוגיות ואמר שהתרופות האלה הם טילים ומכוונים כנגד מתווכים של דלקת. יש לנו הרבה מאוד תרופות, יש לנו גם הרבה מתווכים, ולכן אם תרופה אחת אינה עוזרת, אפשר לנסות תרופה אחרת. המצב שלנו היום הרבה יותר טוב ממה שהיה לפני 40 שנה או 50 שנה, שהיה לנו רק נוגדי דלקת, כמו אספירין למחלות הקשות, ובאמת הדבר הזה הביא לאיכות חיים הרבה יותר טובה וגם לאריכות חיים. כפי שאמרה דוקטור ויקטוריה פורר, התרופות האלה, הביולוגיות, בגלל השיפור במחלה האוטואימונית, גם משפרות את המחלות הנלוות, בין אם זה מחלות לב, בין אם זה דילול העצם שנקרא אוסטאופורוזיס. דוקטור אמיר תנאי דיבר על אלרגיה לתרופות, והזהיר אותנו שלא כל תופעה אחרי נטילת תרופה היא אלרגיה. בדרך כלל כשיש תפרחת בעור וגרד, הן מעידות יותר על אלרגיה. אבל כאבי בטן לא בהכרח זה אלרגיה, וודאי לא אם לוקחים אנטיביוטיקה ומרגישים לא טוב אחרי זה. זה לא אלרגיה לתרופות, זאת הייתה אחת השאלות שנשאלנו במסגרת הדיון, או מהשאלות שנשלחו אלינו. דיברנו על התרופות הביולוגיות שהן מכוונות כנגד מתווך אחד, והייתה פה שאלה לגבי תרופות חדשות, בעיקר ללופוס, והיום יש מתווך דלקת, שבמקרה השם שלו אינטרפרון, וכבר שלוש חברות יוצאות בתרופות ביולוגיות שמכוונות כנגד אותו מתווך אינטרפרון, ויכול להיות שזה יביא לשינוי בלופוס, כמו שהתרופות המרובות הביאו לשינוי בדלקת מפרקים שיגרונטית, וגם במחלות נוספות, כמו ספונדילוארטרייטיס, וכן מחלות אוטואימוניות מגוונות. למדנו שהורמוני המין הם בין הגורמים למחלות אוטואימוניות, וזו גם הסיבה מדוע 86% מכל המחלות האוטואימוניות פוגעות בנשים, בעיקר בנשים צעירות. לשאלות האם תרופות לפוריות יכולות לסייע להתפתחות מחלה אוטואימונית, התשובה היא כן. האם צריך להימנע מהם? זו שאלה של מי לוקח, האם אין בכלל ילדים, או שיש כבר ילדים בבית, וכיוצא בזה. שמענו הרצאה מקיפה מנטה על הפוסט-טראומה, שגם היא והמורה שלה, המנהלת, הן מומחיות גדולות לפוסט-טראומה, ועובדות באמת השכם ועד הערב לטפל בנפגעים המאוחרים, אבל יש לציין שיש להם גם נפגעים מהעבר, מאחר והפוסט-טראומה יכולה להתעורר מחודש ועד כמה שנים אחרי האירוע המפחיד, והיא טענה שהדבר החשוב ביותר לחזור לשגרה. הטיפול מבוסס בדרך כלל על ידי העלאת מרכיבי הטראומה, ומאפשרים למוח להקל את זה בצורה יותר טובה, וכפי שאנחנו רואים, כנראה יש הצלחות בטיפול גם בפוסט-טראומה. ואחרון אחרון חביב היה פרופסור גרפינקל, שכל תאוותו זה רק להשאיר את המידע שלנו, וצריך לכבד את זה, והצביע על תופעה שהיא תוצאה של ידע, אבל גם תוצאה של חברות התרופות, וגם תוצאה של ריבוי רופאים. וכפי שאנחנו יודעים, כל רופא נוסף שאתה הולך אליו, עשוי או לשלוח אותך לבדיקה נוספת, או עשוי או עלול לצרף עוד תרופה למכלול התרופות. לצערנו הרב, פרופסור גרפינקל הצביע על כך שרופא המשפחה
מהסס ובצדק לבטל תרופות של רופאים אחרים, ולכן אנחנו מקווים שתהיה התמחות כזאת שאותה מוביל פרופסור גרפינקל להכשרה של רופאים שבאמת יחשבו פעמיים או יאפשרו להפחית במספר התרופות. ההצעה שלו הייתה ללכת לרופא ולשאול אותו, תגיד, כל תרופה חיונית, אז יכול להיות שאם לרופא הזה אין זמן שווה להשקיע את המאמץ, אולי אפילו ללכת לרופא באופן פרטי, שאז הוא יקדיש יותר זמן, ואולי זה יאפשר להפחית את התרופות, ואולי לשפר את איכות החיים. היו עוד שאלות לגבי תסמיני גיל המעבר בפיברומיאלגיה, וכבר רמי בלס, היושב ראש, ציין שממש בימים אלה עומד לצאת ספר רחב היקף על פיברומיאלגיה, שבו מומחים שונים עונים על השאלות האלה ומבדילים בין התסמונות השונות. היו שאלות על קשר בין מחלת ה-FMF, Familial Mediterranean Fever, דלקת ים תיכונית, וקשר למעיים. ברוב המקרים אין קשר למעיים, וגם בזה עמותת ענבר הוציאה ספר על מחלת ה-FMF, ולכן בריבוי המידע שקיבלנו פה, זו הזדמנות בשבילי להודות לכל המרצים הנהדרים, ולעמותת ענבר שעושה מאמץ גדול להפיץ מידע, ואנחנו מקווים לראות אתכם באחת מהפעילויות הנוספות שעמותת ענבר תארגן עבורכם, ונקווה שבאמת נשמע רק בשורות טובות, ושמידת הטראומה שאנחנו חווים כל יום תלך ותפחת, ושמספר האנשים שיהיה להם פוסט טראומה יגיע לבודדים, ושנטע שנפלד וניצה נקש יצליחו לטפל בהם בצורה סבירה. אני מאחל לכולכם ערב שקט, ואולי שלא נצפה כל הזמן בטלוויזיה, כי גם זה חלק מהגברת הטראומה. אז תודה רבה, ונתראה בפגישות הבאות. תודה גם לבלה שהעבירה שקופיות במקרים מסוימים, ועזרה לנו להעלות את המצגות. תודה ולהתראות.